אהלן, ערב טוב. אני מקווה ששומעים אותי. אז תודה שהצטרפתם אלינו, שמי ליאת. אנחנו יוצאים בערב הסברה בתחום הדאטה סיינס. את ערב ההסברה יעביר רז שמואלי, איש דאטה סיינס. הוא ירחיב ויספר על עצמו. רז, אתה איתנו כאן? כן, אני איתכם, אהלן. אהלן, ערב טוב. טוב. אז הערב אנחנו בעצם נרחיב ונדבר על עולם תחום הדאטה סיינס. אנחנו נדבר כמובן על המסלול שלנו. נדבר בעצם על איך בעצם התפקיד הזה, דאטה סיינס, נתפס בתעשייה, החשיבות שלו, החשיבות של התפקיד הזה, של דאטה סיינס. לפני שאני ככה אעביר לרז את הדיבור ולהעביר את הערב, אני קצת רוצה לספר לכם על נאיה. נאיה קולג' היא בעצם חטיבת הדרכה בתוך חברה טכנולוגית, חברה שנקראת נאיה טכנולוגיות, חברה שמתמחה בעולמות הדאטה. זאת חברה שעובדת בתעשייה כבר משנת 2009. היא בעצם מונה כ-150-160 עובדים, אל תתפסו אותי על המספר, בארץ ולא רק בארץ, בעולמות, כמובן בעולמות התוכן של דאטה, שזה אומר בעצם פיתוח ג'אווה, ביג דאטה, NoSQL, היא עובדת כמובן עם בסיסי נתונים מעולמות, בסיסי נתונים שונים, כמו SQL Server. החברת נאיה טכנולוגיות היא בעצם נרכשה על ידי חברת איפאם, איפאם העולמית, שמונה כ-40 אלף עובדים ב-25 מדינות. והמכללה, כמו שאמרתי, מכללת נאיה קולג' היא בעצם מכללה בוטיקית קטנה, שמלמדת את מקצועות הדאטה בלבד. זה הלחם מים שלנו, ובזה אנחנו מתמחים, וזה מה שאנחנו מלמדים. המכללה היא מכללה היברידית, זאת אומרת שיש לכם את האפשרות ללמוד באונליין, יש לכם את האפשרות להגיע פיזית לכיתות. המכללה ממוקמת בהרצליה פיתוח, היא מאובזרת, הכיתות כמובן מאובזרות בציוד, במחשבים, זאת אומרת סטודנט שבוחר להגיע פיזית לכיתה הוא לא צריך להגיע עם מחשב הנייד שלו, יש לכל סטודנט שמגיע עמדת מחשב. מה עוד? זה ככה סקירה לגבי נאיה קולג'. אני אשמח שכולכם, אני נורא ששמתם, אבל ככה רק להדגיש, כדי לא להפריע לרצף של הערב, אז לשים את מיוט, ללחוץ על מיוט, ולגבי שאלות, אנחנו כמובן ניתן זמן לשאלות. יש לכם את האפשרות לרשום את השאלות בצ'אט, או את השאלות ב-Q&A. שאלות שרלוונטיות, שאלות טכניות לגבי הקורס, לגבי המסלול, לגבי המכללה, אני אענה. שאלות שהן יותר ברמה, ב-level המקצועי, טכנולוגי, רז יענה. אנחנו נעשה הפסקה. הוובינר אמור להיות עד השעה 9. רז, אתה תחליט מתי אתה רוצה לצאת להוציא להפסקה, להפסקות של איזה ככה 10 דקות כאלה, להתרעננות, ואז חוזרים. מה עוד? זהו, אז רז, אני מעבירה אליך, ושיהיה בהצלחה. אחלה. אז ערב טוב לכולם, נעים מאוד, רז. אז רק כדי שאני ככה ארגיש שאתם איתי, תרשמו לי ככה בצ'אט שאתם שומעים אותי. וגם אני עובר שקופית, אז זה יהיה הסניטי צ'ק שלי לראות שאתם גם רואים את מה שאני רואה. העברתי שקופית, רק תנו לי כזה אוקיי. אחלה, מעולה, פצצה. אז נעים מאוד, רז שמואלי, 32. אם מישהו רוצה אחרי זה שאלות או להתייעץ או כל דבר כזה ואחר, יש לכם פה את האימייל ואת המספר, אתם מוזמנים לרשום. אז זה לאחר כך. אז נשוי יחסית טרי, שנה,
גר בתל אביב, נשוי לשיר. התחלתי בעצם את העולם שלי בתעשייה כדאטה סיינטיסט באיירון סורס, למי שהכיר, כי היא כבר לא קיימת. איירון סורס נטמעה לתוך חברה של בשם יוניטי, עושה המון דברים בעולמות ייצור המשחקים. לאחר מכן עבדתי בפיפל תקופה, והיום אני בתבל אירובוטיקס. ככה מגיע עם מגוון של עולמות, איירון סורס, עולמות של ריקומנדיישן, פיפל, עולמות של סייבר סקיוריטי, והיום דווקא בעולמות הרובוטיקה. ככה כדי להרגיש מה אני עושה, אז שמתי לכם את הגיף של המוצר של החברה שאני נמצא בה, היא סטארט-אפ קטן, כי אני עוד לא חברה גדולה. אז בגדול מה שאנחנו יוצרים היום זה רחפנים שקוטפים פירות. זה מין בעצם רובוט כזה שנוסע בין העצים, בעיקר תפוחים בימים אלו. עולות שמונה זרועות, שכל בעצם זרוע זה רחפן, ומתחילות לקטוף את התפוחים. כמו שאפשר להבין, צריך המון בינה מלאכותית בדבר כזה, כן? החל מזיהוי האובייקטים שאנחנו רואים בתמונה ועד לקיחת מגוון של החלטות איך לתקוף את הפרי ואיפה להניח אותו. אז זה בגדול מה שהם עושים. אני רואה שמישהו רושם לי, לא רואים שעברת שקופית. אני רואה שזאת נופר. את רואה את התמונה שלי בשקופית? כאילו, עוד תמונה שלי קטנה בצד ימין למעלה, בצבע אפור. אוקיי, אומרים לי שלא רואים. אז בואו אני רגע אנסה לעשות סגור, ותגידו לי אם עכשיו אתם רואים את השקופית השנייה. אחלה, מעולה, אז אני רואה שחלק כן רואים. אז מעולה, אז אני אמשיך. גם את הגיף. אז זה ככה דברים שאני נגעתי בהם. אני אנסה לחבר חלק מהנושאים שנדבר היום לניסיון שלי והנגיעה שלי בדברים האלה בתעשייה. זה נראה בהמשך. במקביל גם אני מרצה פה בנאיה. אזור השנתיים, שני קורסים, קורסים עוד ארוכים, סליחה, שלושה קורסים, ואולי את הקורס הבא בשנה הקרובה. אז ככה, מה נעשה היום? בתוך כדי שאני אומר לכם מה נעשה היום, אני אשמח שתרשמו לי ככה בצ'אט קצת על הרקעים שלכם. איפה אתם עובדים ואולי מה למדתם? זה יכול להיות לי מעניין, אני אוהב לראות מי האוכלוסייה שאיתי. בגדול אני יכול להגיד לכם שבמהלך הקורסים שהעברתי האוכלוסייה מאוד מגוונת, בדרך כלל חבר'ה עם השכלה אקדמאית, תארים ראשונים, שניים כמובן המון, וגם הרבה פעמים דוקטורים, אז אוכלוסייה שמאוד איכותית, ואני אשמח גם לראות מי ההרכב שמגיע לכאן. אז תוך כדי שאני ככה מקריא את האג'נדה, אני אשמח שתרשמו. אז בגדול נעשה ככה מצגת של אינטרודקשן, נדבר על מהי דאטה סיינס, נושאים בתוך עולמות של דאטה סייאנס. בהמשך אנחנו נעשה איזושהי אילוסטרציה של מה עושים בעולמות דאטה סייאנס, איך קוד של דאטה סייאנס נראה. אנחנו לא נצלול לרמת השורות בקוד, אבל כן נתת לכם איזושהי הרגשה איך הלימוד נראה בכיתה. אני גם אראה קוד שהוא תפור למפגש היום, וגם נראה לכם ממש חומרים שאנחנו עושים היום בקורסים. נפתח כזה תיקייה בלי לתכנן ונסתכל, וגם נצא איזושהי דוגמה ב-Deep Learning Illustration שמדגימה איזושהי יכולת לייצר אפליקציה יחסית נחמדה ומהירה בעזרת המחברות והקוד שאנחנו מתעסקים בו. אז בואו נראה קצת, אני רואה פה חבר'ה מתארים ראשונים בכלכלה ומנהל עסקים, כלכלנים, מעולה, סליחות שתרשמו לי, ראשי צוותים אני רואה פה, מעניין, אוקיי, תמשיכו לרשום לי, זה כיף, אני אוהב לראות את זה, חבר'ה במתמטיקה, מעולה, טוב, הנה העכבר שלי, אז אני עובר שקופית. אז בגדול, מה זה דאטה סייאנס? אז יכול להיות שכל אחד שמע או חושב מה זה, והאמת היא שאין הגדרה אחת, כן? זה דבר שהוא עדיין תפקיד שהוא בהתהוות. הבאז והמילים וה-AI שאנחנו חושבים בכל מקום מרגיש שזה כבר משהו ממוסד וידוע, אבל זה לא, זה עדיין דבר שהוא מתעצב
ואני מאמין לפחות שההייפ הגדול עוד לא הגיע, עוד לפנינו, וזה הזמן לבוא ולהיכנס אליו. אבל בגדול, אוי, קצת קפצה לי המצגת, אני לא יודע למה אני רואה שתי מצגות שונות. נעשה רגע unpresent ו-present. יפה. אז בואו, לפני שננסה להגדיר בעצמנו, בואו נראה קצת דוגמאות של דברים שנעשו במסגרת הקורס של דאטה סיינס, נדבר קצת על תחומים שדאטה סיינס משפיע עליהם, ואז אולי לאט לאט נבין במה עוסק דאטה סיינס, או אתם שומעים את המילה אחרת, משין לרנינג או AI. אגב, אני מזמין אתכם, אם אתם רוצים תוך כדי, לשלוח שאלות. אני מקווה שאני אזכור להסתכל. אם לא, ליאת פה תעזור לי. אני רואה שמישהו רושם לפני כמה דקות, היי, לא רואים שעברה שקופית. עדיין רואים את השקופית הראשונה, אז בואו נעשה עוד בדיקה. האם אתם רואים את השקופית שכתוב עליה, What is Data Science? רק כדי לוודא שזה מעולה. סגור. אז אני אעשה עוד פעם unpresent, כי משום מה זה לא מציג לי כשאני עושה present. טוב, נשאיר את זה ב-unpresent, מעניין למה. בכל אופן, אנחנו רואים שדאטה סיינס מתחלק להמון תתי תחומים, כמו שאני מדבר על, אני יכול ללמוד רפואה, ואז אני יכול להיות רופא משפחה, מומחה לב, או מומחה מאף אוזן גרון ועוד. אז גם בדאטה סיינס כבר מתחילות להתפתח דיסציפלינות, וככה אפשר להוסיף מה שאתם רואים פה עוד דיסציפלינות, ולהוריד חלק מהדיסציפלינות, זה עדיין דבר שהוא מאוד מאוד גמיש, ואני אדבר ככה על כמה דוגמאות. אם אני לקח את הדיסציפלינה הראשונה, שעולמות הטאבולר דאטה, שזה בגדול אפשר להגיד גם החלק הראשון של הקורס, אז דאטה סיינס יכול לעסוק ב... הם כל מיני שאלות כמו האם אני יכול לחזות ביטול של בוקינג של חדרים במלון, לעסוק בשאלות של האם אני יכול לחזות או להעריך סיכון של אנשים, נגיד שרוצים לקחת הלוואות, או לצפות מה הם, איזה סוג של הלוואה אנשים רוצים. אני יכול לעסוק בשאלות כמו צפי של מחיר דירות או הערכות של מחיר דירות. הם תרשמו לי אם זה נכון בצ'אט בינינו, אם יצא לכם להיכנס ליד 2 או לדירובוט או כל הדברים האלה ולחפש את המחירים של דירות, אני בטוח שחלקכם או רכשתם או התעניינתם ברכישות דירה, אז דאטה סיינס גם עוסק בשאלות האלה. הנה, יש עוד אנשים, חושבים לי ברור, כן. אז עוד שאלות, דילייז בטיסה, כן? מה ההסתברות לדילייז בטיסה? אולי זה דבר שהוא מאוד מעניין אותי. או אם אני שואל שאלות על העתיד, אולי גם שאלות על מניות. יכולות דברים, יכולות לעזור לי בתכנון הפעולות שלי קדימה. אז זה ככה אולי הצורה הקלאסית ביותר של דאטה סיינס. בדרך כלל, תשמעו את זה, כל דבר שאמרתי הוא גם יכול להיות טיפה ב-NLP, שעוד נדבר עוד רגע, בעולמות של Vision ו-Generative AI, שעוד לא הגדרנו מה זה, אבל ככה באופן כללי אפשר להגיד שרוב הדברים שאמרתי הם בעיקר נמצאים תחת טאבולר דאטה, דאטה שהוא טבלאי, וזה ככה משהו שהוא, את רוב העקרונות והמושגים העיקריים אנחנו עוסקים בקורס בחלק הזה. לאחר מכן בקורס, וכמו שאתם רואים פה, גם אנחנו עוברים לעולמות הלמידה העמוקה, בתוך זה NLP, עיבוד טקסט וויז'ן, מה שאתם רואים תחת CV, אז תחת עיבוד של טקסט אני יכול לענות על המון שאלות שמעניינות, בהינתן תגובה, תגובה שהיא רעלנית, טוקסית, כן? ולצורך העניין, אם יש לי אפליקציה שאפשר להגיב, נגיד יוטיוב, נגיד אני הייתי מנכ"ל יוטיוב, ומעניין אותי לפלטר באופן שהוא אוטומטי טוקסיק קומנטס, אולי מודל, שעוד נראה גם מה זה מודל של דאטה סיינס, יכול לעזור לי פה בהערכה, כן? של כמה טוקסיק או לא טוקסיק. עיבוד טקסט יכול להיות גם עבור נושא של אימיילים, כן? בהינתן אימייל כולכם, יש לכם תיבת דואר, אני מניח, תיבת דואר אינטרנטית, כן? ואת כולכם לא רוצים לקבל ספאם, ואני חושב שכולנו נעיד
שבאיזושהי איכות יחסית מספקת, לא תמיד, יש פקשושים, ותמיד אומרים לכם תבדקו בספאם, הפילטרים האלה שאיכשהו כמו קסם מקבלים איזשהו אימייל חדש, יודעים להגיד האם הוא ספאם או לא ספאם, כן? אז העולמות האלה של איבוד טקסט, אנחנו, זה יהיה תחת הקטגוריה של NLP, ודי מפתיע, כן? זה לא דבר שהוא טריוויאלי, בהינתן איזשהו טקסט, להגיד אם זה ספאם או לא ספאם, חשבו יש מי ששולח את זה, או שולחת, כן? מנסים כל פעם לשכלל את השיטות שלהם, וזה איזשהו משחק של חתור ועכבר. בעולמות של NLP כולנו מכירים את צ'אט GPT, משתמשים בו, לא רק מכירים. אז ככה, זה דבר שהוא רלוונטי לכולנו יום-יום, ואנחנו מתעסקים בו. בעולמות של תמונה, אנחנו יכולים, יש לנו המון הישגים בעזרת דאטה סיינס, עיבוד תמונה קלאסי, עיבוד תמונה שהוא מתקדם בעולמות הדיפ. מקודם הראיתי לכם את הרחפן שאנחנו מתעסקים בו, בונים אותו, את הרובוט הזה, אז גם הוא, בהינתן איזושהי תמונה, עוסק בשאלה האם יש פירות בתמונה, אין פירות בתמונה, יש ענפים, אין ענפים, איפה הפירות ממוקמים בתמונה, אלה שאלות שהן שאלות לנו כבני אדם מאוד פשוטות, אבל לייצר מערכת, קופסה שחורה שיקראו לזה, שיודעת בהינתן איזשהו מערך של פיקסלים להגיד מה, כמה ולמה, זה לא דבר שהוא טריוויאלי, וזה משהו שדאטה סיינס הצליח לתת, אפשר להגיד פתרון די סגור לשאלות הפשוטות שהיו נחשבות בלתי פתירות לאורך שנים. ואתם רואים פה עוד דוגמאות, למשל דיטקשן של חיטה, כן? להגיד עליה. איכות החיטה, ושומעים על אינסוף סטארט-אפים בעולם הזה, סתם משהו שקפץ תוך כדי, שברכה לי השם של החברה, שיש להם מישהו שמתחזק פילטר של בהינתן פרסומת שמופיעה אצלו באפליקציה, להגיד אם זה משהו שהוא פורנו או מכיל נשק, כי הוא נותן להמון ספקים בעצם לפרסם באפליקציה שלו, והוא צריך איזשהו פילטר שהוא אוטומטי, כן? אז גם שם יש עיבוד תמונה, בהינתן תמונה, בהינתן מערך של פיקסלים, האם מדובר כמו בטקסט, זדוני או לא זדוני, פורנו, נשק, דברים ששמים, בלי שהוא יצטרך כמובן לעבור תמונה-תמונה, כי הדבר הזה הוא לא סקלבילי. אז זה ככה קצת דוגמאות, והיום אתם גם שומעים היום על הג'נרטיב AI, כל העולם שהוא די חדש, והוא בעצם כבר אומר, לא רק בהינתן דאטה, לתת אליו איזשהו מידע, מה יקרה בהמשך, יש שם חתול או עכבר, זה תגובה זדונית, זה לא תגובה זדונית, אלא גם להתחיל לייצר. לייצר, נקרא לזה, אם נשמע מצחיק, לייצר תוצרים, אבל ניתן שתי דוגמאות שאפשר להבין את זה, לייצר מוזיקה, לייצר תמונות, מי שרצה לא להתעסק בטקסט או אימג', להכניס איזשהו טקסט ולקבל תמונה, אז כבר העולם הזה מתפתח היום בצעדי ענק, כי לאורך שנים ייצרנו מודלים שיודעים בהינתן דאטה, לתת איזשהם אינסייטס, אז לאחרונה הבינו שאולי המודלים האלה יודעים גם להגיד איך הם רואים את הדאטה, ואם יודעים להגיד איך הם רואים דברים, אולי גם יכולים ליצור את זה. אז כל הדוגמאות פה שאתם רואים, כולן כולן, זה לא רק דברים שהם לא בשמיים הם, כלומר לא רק דברים שהם מגניבים ואנחנו לא ניגע בהם בקורס, אלא ממש פרויקטים שתלמידים עשו פה במהלך הקורס. אני אתן לכם דוגמה, אני אעביר שקף. אני אעביר את זה ידני, משום השקף הזה עושה לי קצת בעיות. דוגמה מהחתונה שלי, ששני תלמידים עשו. אז אתם רואים אותי פה למטה, תמונה המקורית, שבעצם משקים אותי פה בסוג של וודקה. אתם יכולים לרשום לי בצ'אט סוג הוודקה, כי אני לא מזהה. ומה שבעצם הם עשו איזשהו, השתמשו ביכולת של דאטה סיינטיסט, סיינטיסטית, סליחה. זה לקחת את התמונה ההיא, או לקחת תמונות אחרות שהן שחור לבן, התמונה שאתם רואים את השמאל, ובעזרת מודל חכם להחזיר לה את הצבע, כן? נגיד זה בדוגמאות של ג'נרטיב AI. איך לקחת תמונות של שחור לבן ולהוסיף להן צבע? אז אנחנו רואים שהתמונה בצד ימין למעלה, תמונה שהיא הפכה מאפור לצבועה, היא לא תמונה, יש בה קצת פאקים, אבל עדיין, ביחס לתמונה המקורית זה די מרשים, כן? עם היכולת לייצר דאטה. אז תחשבו שאפשר לקחת תמונות מאוד ישנות מאירועים יפים או מאירועים פחות נחמדים, נגיד, כמו שואה, שאנחנו יודעים שאין שם צבע, ולהלביש להם צבע בעזרת מודלים של דאטה סיינס. עוד דוגמה לפרויקטים של תלמידים שלי עשו, ספציפית, זה בעולמות הסייבר סקיוריטי, כן? היה להם איזושהי, הם בחרו לעשות פרויקט על בהינתן קישור לאתר,
להגיד אם הוא מלישס או לא, כן, האם הוא משהו שהוא זדוני או לא זדוני, והם עשו את זה דווקא עם עיבוד תמונה, הם הפכו את מה שאנחנו רואים פה, את הקישור לאיזשהו QR code לתמונות שאנחנו, מקודם אנחנו הבנו מה אנחנו רואים, פה אני ואתם לא מבינים מה אנחנו רואים, שהם QR code, בהינתן תמונה לייצר איזשהו probability malicious, לא malicious, yes ו-no, כלומר לייצר איזשהו הערכה ומתוך זה לקחת החלטות. זה ככה דוגמאות שעושים בקורס הזה, נוגעים בהם, בעיקר בפרויקטים הסופיים, אחרי שיש לנו המון ידע ובסיס, ומשם אנחנו בעצם ממשיכים קדימה. שמתי פה דוגמה לתלמיד שלי מהקורס הראשון, חלקכם מכירים אותו, שמתי אותו כי מכירים אותו, אז זה יותר נוח. תומר, הוא היה בחתונמי, אחד התלמידים הכי רציניים שהיו לי, הוא עשה את הפרויקט הסופי שלו דווקא בעולמות של זיהוי אודיו, בהינתן איזשהו קובץ אודיו להגיד צליל של מה זה, ציפור, מכונית, משאית, והיום הוא עובד כדאטה סיינטיסט, זה מהלינקדאין, הדבקתי היום לראות מה קורה איתו, Deep Learning Researcher, בחברה שעוסקת בעצם באודיו, הוא מאוד כיוון לשם, והצליח להמשיך בתחום הזה. וגם לתלמידים שלי שמגיעים, אני די מנסה מההתחלה לשאול ולפחות להכווין מבחינה רעיונית מה אתכם מעניין לעשות בסוף הקורס של Data Science, אחד כי זה אפשרי, שתיים כי זה עולם ענק, כמו שראיתם יש המון דיסציפלינות ויש עוד, עוד לא דיברנו על Reinforcement Learning שזה בכלל מרתק, אפשר אחרי זה בפרטים מי שירצה, וזה כמו ממש כמו שמישהו שלומד רפואה רוצה, יש לו תחום עניין כמו שהוא רוצה לעסוק בו, אז גם ככה בדאטה סיינס, והוא אני חושב דוגמה טובה למישהו שהבין מההתחלה מה הוא רוצה, והיום ממש עוסק בזה. כל הכבוד. אחלה, אז עוד לא הגדרתי מה זה דאטה סיינס, אולי אני גם לא אגדיר בהמשך, אלא אני כאן ממש תתעקשו, אבל אנחנו גם מתחילים תחושה, לקבל תחושה של מה דאטה סיינס עושה, למה אפשר להשתמש בו, מחיזוי של דברים שהולכים לקרות, מסיווג של דברים שקיימים ועד יצירה של דאטה, כן, אם ראינו ממש ייצור תמונות של תמונות עם צבע, ואתם מאמינים שנפגשתם בזה בעוד דברים, כן, מי שראה את, את השיר הזה, כל אחד סוחב את התיק קטן, נכון, אז עשו את זה עם זוהר ארגוב בעזרת AI, באמת השמיים הגבול, וזה לפי דעתי מה שנקרא AI פעם איתי עוד לפנינו. אז בגדול מה שמי שירשם לקורס הזה, המון פעמים ישמע את המילה מודל, מודל, כן? בוא נייצר מודל, בוא נעשה מודל, ועכשיו אנחנו קצת נדבר על מה זה מודל, כן? או שכחתי D בתוך המודל. למה הוא משמש, מה הוא מורכב, וקצת נקבל הבנה יותר מה קורה בפנים. אנחנו לא קוסמים, אנחנו לא לומדים לקבל איזושהי קופסה ולהוציא מנעיונים, יש שם המון דברים שקורים. הדברים החכמים והמורכבים האלה, זה בזכות עבודה קשה והמון שלבים וסטפים שצריך לעבור בדרך. אז בואו ככה נראה, כשאני אומר מודל, או כשבמסגרת הקורס מדברים על מודל, איך הדברים נראים. אז בגדול, כשמסתכלים מבחוץ, זה נראה מה שאנחנו רואים בצד שמאל, יש איזשהו דאטה חדש, הדאטה יכול להיות טבולרי, לא טבולרי, כלומר קבצי אודיו, טקסט או תמונה, כל מניות, כן, כל המון סוגי דאטה, יש לנו איזשהו מודל שיודע לעשות משהו מאוד חכם ולהוציא פרדיקציה, להוציא איזשהו אינסייטס, ככה זה נראה מבחוץ, אבל כשאני מסתכל בפנים יש לי המון תהליכים שגם בכותרות אפשר להסתכל עליהם ככה כהגדרת הבעיה, מה אני רוצה לפתור, מה הדאטה שיש לי, איזה פיצ'רים יש לי בתוך הדאטה, איך אני מעשיר אותו, מנקה אותו, מייצר עוד פיצ'רים מתוכו. אחרי שעשיתי שלבים של הגדרת הבעיה, הכנת הדאטה ללמידה, יש את שלב הלמידה, ואחרי שבעצם למדתי אני יכול לשים את הקופסה השחורה החכמה הזאת, שאני יודע מה קורה בה, כן, היא לא באמת שחורה, ואז אני יכול לעשות מודל, ולכן אנחנו, מודל הוא קצת מבלבל, כן, נותן תחושה של קסמים, ואולי המילה יותר נכונה, ואתם מוזמנים להתווכח איתי, זה לא אמת או לא אמת, נכון או לא נכון, זה פייפליין, כן? כי בעצם במסגרת הקורס אנחנו לא לומדים להשתמש בקסמים, אנחנו לומדים לבנות את המודלים. החל גם בשלב מה שנקרא הסקסי יותר של האלגוריתם והלימוד, אבל גם השלבים המקדימים, כמו הגדרת הבעיה וטיפול בדאטה. אז אני מזכיר, אני רואה פה עוד חבר'ה תואר שני, מעניין מאוד.
יפה מאוד, המון המון דיסציפלינות, ממש מעניין. אז אני מזכיר, אם יש לכם שאלות, אולי נושא שאתם רוצים שאני ארחיב עליו לקראת הסוף, תרשמו, אחרי גרוע אני לא אתייחס, אבל אולי יהיה לנו זמן וכן, אז לא לשכוח את הנקודה הזאת. מעולה, אז קצת ככה מתודולוגיה, אם אני צולל לפייפליין של מודל, איך הדברים נראים, כאשר פורטים אותם ליותר סעיפים, והשלבים האלה זה לא סתם כדי שתחכימו, אלא גם כדי שתבינו מה אנחנו עושים בקורס, כן? או מה אנחנו, במה הקורס עוסק, כן? אז כמו שאמרתי בהתחלה, הגדרת הבעיה, כן? מה אנחנו רוצים, מה הבעיה שלנו? יש לנו בעיה של, בהינתן תמונה, להגיד האם יש שם תכנים שאנחנו רוצים לפלטר. בהינתן אולי אפליקציות שאנחנו יכולים להציע ליוזר, איך אנחנו בוחרים את האפליקציה שמתאימה ביותר בצורה שהיא חכמה, כן? ומביאה לנו גם את הרווח הגדול ביותר בסוף. אוקיי, בכלל מה אני רוצה לעשות, מה אני שואף, מה המוצר או מה הדבר החכם הזה שאותי מעניין ליצור, ומסתבר שלהגדיר את הבעיות זה לא כל כך פשוט, כן? אני אתן לזרוק לכם כזה שאלה, אני לא אענה עליה עכשיו, אם זה ממש עניין אתכם אפשר לפתח על זה את השיח בסוף, אבל נגיד בעולמות של המלצות, נגיד שאני יש לי אפליקציה שממליצה תכנים, יש לי כל מיני תכנים, בוא נניח אפליקציות, פה אני לוקח את הדוגמה מהזמן שהייתי ב-Iron Source, שם היינו עושים בעיקר recommendation, אז היה לנו אפליקציה עם המון המון תכנים, והיה לנו המון המון יוזרים, וכשהגיע יוזר היה לי אזור ה-300-400 תכנים להציע לו. והשאלה הייתה, איך אני מציע לו את התוכן שממקסם לי את הרווח? התשובה הראשונה יכולה להיות, תציע לו את התוכן עם ההסתברות הכי גבוהה, שהוא יוריד, שהוא ישתמש בה, שהוא יכניס כסף. אבל אם אותה אפליקציה שאני מציע משלמת לי קצת, האם זה נכון או לא משלמת לי בכלל ויש כאלה? אז מישהו אחר יגיד, אולי תציע לו את האפליקציה שמשלמת הכי הרבה, ואז על כל הורדה תקבל המון כסף. אבל אם זה אפליקציה עם תכנים לא כל כך, נקרא לזה, שאנשים רוצים אותם, נגיד אפליקציה של בניית אוהלים בירח, כן, את רוב האנשים זה לא מעניין, אז גם אם אותה אפליקציה שלם לי המון כסף, זה לא נכון להציע, כי אף אחד לא יוריד את האפליקציה וישתמש בה. אז איך אני מגדיר את הבעיה הזאת כבעיה דאטה סיינס, כן? איך אני מגדיר את תוחלת הרווח, איך אני, אחרי שהגדרתי את הבעיה, איך אני פותר אותה, וזה ההמשך, או לפחות להבין מה אני רוצה לפתור. אז תנסו לחשוב באמת לעצמכם בהמשך, אתם יכולים לכתוב לי את התשובות פה, אולי מישהו זה כן קופץ לתשובה. בהינתן תוכן ויוזר, איך אני מגדיר את הבעיה הזאת, כן? מה אני ארצה לחפש? רמז, תוחלת הרווח, אבל נשאיר את זה פתוח, אם תרצו אפשר לדבר על זה אחר כך. אבל בעיה זה לא דבר שהוא כל כך ברור. כן? הרבה פעמים אנחנו רואים את התוצרים הסופיים של בהינתן תמונה להגיד אולי איזה חיה יש בה, או בהינתן טקסט להגיד אם זה זדוני או לא זדוני, ספאם או לא ספאם, מלישס או לא מלישס, אבל זה לא תמיד ברור, ועדיין אנחנו נותנים פה את הגש מאוד חזק. השלב הבא הוא שלב הדאטה, העיבוד של הדאטה, המשחק עם הדאטה, החל מלקבל את הדאטה, שזה לא דבר שהוא טריוויאלי. לפעמים צריך לייצר את הדאטה בעצמנו, כן? זה לא מגיע, מה שנקרא, מוכן לקופסת קסמים שאני אראה עוד רגע בסוף במודלים. לפעמים צריך להתאמץ כדי לקבל אותו. סקרפינג, שאילתות על דאטאבייסים, כדי לשאול בצורה הנכונה, לקבל אותו בצורה הנכונה. בשלב הבא אנחנו נעשה איזשהו EDA, איזשהו שלב של עיבוד ראשוני, הבנה מה יש בתוך הדאטה, אולי קצת גרפים, היסטוגרמות, קשרים בין משתנים. ועוד שלבים של ניקוי הדאטה, אימפיוטיישן, השמה של ערכים חסרים או השמה של ערכים מסוימים במקום ערכים אחרים, שאלות של איך אני מתחיל כבר לשנות את הדאטה, שלבים של פיצ'ר סלקשן, איזה פיצ'רים אני בוחר בצורה שהיא חכמה ועוזרת לי להמשך. אז כל אלה שאלות כל אלה שאלות שבעצם אנחנו עוסקים בהן, בעיקר בשלב השני של הקורס, אחרי שנגענו בפייתון, ואנחנו, אני מרחות אומר, בזה משקיעים בהם זמן לא מבוטל,
כי מודל חכם, ככל שיהיה בשלב המודלים, שעוד רגע נגיע אליו, לא יוכל לתת לנו שום תוצר אם הוא מקבל לתוכו זבל. ויש את האמירה הידועה בעולמות של דאטה סיינס, garbage in, garbage out, כן? ולכן יש שלב שהוא הכרחי, אנחנו נוגעים בו. בשלב המודלינג, כן, יש לנו פיצ'ר אנג'ינירינג, עוד משחקים, הפיצ'רים, סקיילינג ועוד. אני לא נכנס לעומק, אבל עוד התעסקות ואינדוס של הפיצ'רים, ככה שיוכלו לשרת את המטרה הסופית לשמה הם נמצאים. והשלבים, השלב אולי הסקסי ביותר, שזה ה-fit model, אז בעצם שלב אימון המודל, כן? יש לנו איזשהו לוגיקה, אלגוריתם מאוד חזק, עם תיאוריה מאוד מבוססת, שיודע לקחת דאטה שעבר את כל השלבים הראשוניים, שאנחנו עומדים במשך הקורס, ויודע לייצר פרדיקציות. והשלב הבא הוא שלב של שאלות על איכות המודל שלי, קרוס ולידיישן של המודל ואנסמבל, אולי שילוב של כמה מודלים, והדברים הולכים וחוזרים, וזה נראה כמו לופים כאלה של... אחרי שעשיתי לופ כזה, שוב מגדיר את הבעיה, או עושה פיינטיונג לאיך הבעיה צריכה להיראות, עוד פעולות על הדאטה ועוד אימון של המודלים החכמים האלה, האלגוריתמים החכמים, והערכה של הביצועים. אז ככה במרכאות, אני אומר, נראים חייו של דאטה סיינטיסט. לפעמים אנחנו כדאטה סיינטיסטים מקבלים את העבודה כולה, מהגדרת הבעיה עד הערכת, עד השיעור, עד הערכת שיעור הביצוע שלנו, כמה מינוטים וכמה לא. והרבה פעמים אנחנו גם מקבלים שלבים מתוך הפייפליין הגדול הזה. זה יכול להיות שלב של רז, יש לנו בעיה עם פייפליין בנוי, תבחר אולי אלגוריתם חדש, מסיבות א', ב' וג'. רז, אנחנו רוצים להכניס פיצ'ר חדש, כן? מה אתה חושב עליו? האם הוא אולי תבדוק אותו, תנקה, תעשה לו אימפיוטיישן, תסתכל עליו, תריץ עליו מה שנקרא EDA, Exploratory Data Analysis, למי ששאלו, אני רואה איפה שאלו, זה EDA. ולפעמים יכול להיות רק הגדרת הבעיה, הרבה פעמים אני גם סוחרים אותי כיועץ, סטארט-אפים מתחילים, שרוצים להבין בכלל איך הם מאפיינים את הבעיה, אז גם שם יכול להיות שאנחנו ניכנס כדאטה סיינטיסטים, וניתן את האינפוט שלנו, מה שכן, במסגרת הקורס אנחנו כמובן לומדים את הפלואו המלא, ורוב הבעיות בכל הפרויקטים בנויים בצורה של אנחנו בעצם לומדים את כל השלבים האלה. יפה, אז נדבר קצת על Machine Learning Fundamentals. אני מזכיר, אם יש לכם שאלות, אני רואה שעדיין לא כתבו, אז אתם מוזמנים לישון. אז אמרת, אנחנו נראה שקצת דוגמאות לבעיות של Machine Learning, ש-Machine Learning בעצם עוזר לנו בהן, נדבר על רגרסיה, קלסיפיקציה, קלאסטרינג, שאלה ככה הנושאים הגדולים, סליחה, שמגיעים בקורס למשין לרנינג, אנחנו הולכים לאורכם. ונראה שבכל בעיה, כלומר, זה לא שיש לי בעיה, אני דוחף אותה למשין לרנינג ומקבל תשובה, אני צריך להבין מה הבעיה, איך היא נראית, ולבחור את הפייפליין, את האלגוריתם, את המתודות, את השיטות, שהכי יתאימו לבעיה שלי. אם מישהו קצת מגיע מעולמות של... לא בהכרח למד מדעי המחשב, או להתעסק קצת, אז מה שנקרא לעשות בעיות, להסתכל בעיות בעולם שלנו, ביום יום, ולעשות להם רדוקציה לבעיות של machine learning, של אלגוריתמים שעונים על צרכים של machine learning. אז נדבר על הבעיה הראשונה שבה אנחנו עומדים, שעליה אנחנו עוברים במסגרת הקורס, אז אחת זה בעיית רגרסיה, כן? לומדים את העקרונות של מה זה בעיית רגרסיה, ומה אנחנו שפותרים אותה. מה אנחנו רוצים לראות, ובגדול, כשאנחנו מדברים על בעיית רגרסיה, אנחנו מדברים על בעיה של איזשהו אומדן, איזשהו אומדן למשתנה שהוא רציף. יש לכם ככה קצת דוגמאות לבעיה שאתם כבר חושבים שהיא רגרסיה, או איזשהו בעיה שאתם אומרים, אם היה לי קופסה שחורה שמחזירה לי משתנה רציף בצורה מאוד מדויקת, הייתי מאוד מאוד שמח. יש כאלה שיגידו, הייתי מאוד מאוד עשיר, כן? אז אתם מוזמנים לכתוב כל מיני דוגמאות בעולם של בעיית רגרסיה, כבר אמרנו חלק, אם יש לי אלגוריתם של רגרסיה או קופסה שחורה שפותרת רגרסיה בצורה מושלמת, אנחנו לא יודעים איך וכמה ולמה ואיך עושים לזה הערכות, זה נעשה בקורס, אבל איזושהי דוגמה של אם אני הייתי יודע לפתור בצורה מושלמת רגרסיה, אני כנראה הייתי יכול להיות אדם מאוד שמח או אפילו עשיר,
אז אתם מוזמנים, מוזמנים לכתוב. אבל רק אני אגיד, מה זה, איך נראה, בעצם ברגרס זה פעם ראשונה שאנחנו נפגשים במסגרת הקורסים במודל Machine Learning, אז בגדול אנחנו מקבלים דאטה, כן, על משהו, או לא רק נגיד דוגמאות, וגם אתם מוזמנים כמובן לחשוב. יש לנו איזשהו משתנה מטרה, ואנחנו מנסים בעזרת הדאטה הזה לאמוד את משתנה המטרה. אז דוגמה קלאסית למקרה זה מחירים של דירות, כן? אם אני יודע בהינתן פרמטרים של דירה, להגיד מה המחיר שלה, ונגיד יש לי דאטה של המון המון דירות, אז אולי אני יכול להעריך דירות שהמחיר שלהן מוערך בחסר, כן? דירה שלפי המודל, המודל אמין, הוא יודע לאמוד משתנה רציף שהוא מחיר הדירה. מודל אמין שאפשר לסמוך עליו, הוא יודע שדירה בהינתן פרמטרים, דאטה טבולרית, היא צריכה להיות שווה 2, 3, 4 מיליון, אבל קרה והיא נמכרה במיליון, מיליון וחצי. זו הזדמנות מצוינת לקפוץ על הדירה הזו. אני רואה שאנשים רושמים לי עליות וירידות בשוק. גם אם ושימו לב, אני שמח על השאלה הזאת, כמו שפליקס שאל, על חיזוי עליות וירידות בשוק, זו שאלה מעולה. זו דוגמה מעולה, כי אני יכול באמת להתייחס למחיר של מניה כמודל רגרסיה. מעניין אותי מה יהיה מחיר המניה. אבל למה זו דוגמה מעולה? כי כל בעיה, או רוב הבעיות, סליחה, אני יכול גם להפוך או להגדיר אותן כבעיה של קלסיפיקציה. מה הכוונה? האם מניה תעלה או תרד? אז אלה דברים שונים, אלה מודלים שונים, אלה גישות שונות, הערכת ביצוע שונה, אבל לשתיהם אני יכול לפתור בעזרת מודלים של Machine Learning. עוד רגע נדבר על קלסיפיקציה, אבל בגדול, האם מניה תעלה או תרד? כן? אחד או אפס. הריון לא הריון, חולה לא חולה, קורונה לא קורונה. כל השאלות האלה הן שאלות של בעיות קלסיפיקציה, וספציפית, פה נתנו דוגמה של מניות, אז אני יכול להסתכל על בעיה שאני רוצה לעשות כסף, אני רוצה לעשות אלגו טריידינג, אני רוצה לעשות כסף משוק המניות, משוק הקריפטו, כן? אז אני יכול לגשת לבעיה כבעיית רגרסיה, מה יהיה המחיר בעוד כך וכך זמן, או בעיית קלסיפיקציה, האם המניה, הקריפטו קרנסי, יעלה או ירד. אז זאת הבעיה השנייה, איזשהו מודל קלסיפיקציה. אפשר להסתכל פה קצת בגרף שמוצג. נניח שיש לי פה חתולים וכלבים, שמה שמייצג אותם, נגיד ציר ה-X זה משקל וציר ה-Y זה גובה, אז אנחנו יודעים שיש חתולים גבוהים ושמנמנים, ויש כלבים שהם קטנים וקלים ונמוכים, אבל באופן גס אנחנו יכולים להגיד שכלבים טיפה יותר גבוהים ושוקלים טיפה יותר, ולכן מודל קלסיפיקציה יענה לי על השאלה לא כמה, כלומר מחיר הדירה, כמה המניה תהיה שווה, אלא באיזה צד של המתרס אני נמצא, כן? אז זה ככה דוגמה פשוטה, אבל יש לדבר הזה אין סוף דוגמאות של אפליקציות. וכבר אתם רואים פה, ואני רואה שאנשים גם שואלים, יש המון המון שאלות, איך אני עושה הערכה לדבר הזה? מישהו שואל, איך אני רוצה לבדוק בכלל אם יש קשר בין המשתנה החוזה למשתנה הנחזה? אלה שאלות אנחנו עולים במסגרת הקורס. אנחנו מנסים לייצר מודלים, אנחנו משתמשים בכלים פשוטים, כמו נגיד קורולציה, כלים יותר מורכבים מתקדמים, כמו feature importance, כדי לענות על השאלות שאתם שואלים, ואלה שאלות מעניינות, כן? ודברים אבל שהם באמת שיעור שלהם רק אנחנו עוסקים בהם. והשאלות האלה גם ייקחו אתכם, לי לפחות, ההסתכלות על החיים קצת שונה. משנה לי טיפה את ההסתכלות על החיים, לא מזמן בעקבות המלחמה ועוד, אני רואה קצת שיחות של פרופסורים פה ופרופסורים שם. וכל אחד טוען את טיעוניו, וסתם שמעתי לא מזמן שיחה על שיש בעולמות הביטחון מודלים מאוד מאוד חכמים, שיודעים לחזות אירועי פחה, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, אירועי פחה לא רק בסדר גודל האירוע, אלא גם מאיפה, וישר, גם כשהפרופסור הוא מאוד חכם, הרבה פעמים הוא אומר דברים שאתה מרגיש שאתה, זה לא מספיק לך, כלומר, הוא הרבה פעמים מרגישים שהם משכנעים אותך, אבל כשאתה כבר מגיע מהתחום של האם לבדוק האם, כשאתה מגיע מתחום שבודק האם מודל עונה לך השאלה או לא עונה לך על השאלה, אז במרכאות אי אפשר כבר להרבב אותך, כלומר, לא רק בעולמות של דאטה סייאנס, אני לפחות לוקח את הכלים, אלא להמון דברים בתוך החיים שלי. מישהו רושם?
כן, מישהו רושם על תדירות של אירועים. אז כן, תדירות זה ערך שהוא, אנחנו יכולים אולי לייצר מודל, Machine Learning, כן? פה זה יהיה משתנה שהוא, אפשר להגיד, הוא לא, אפשר להגדיר גם את הבעיה של תדירות של דברים, כבעיה של רגרס או בעיה של קלסיפיקציה, אבל לא נרחיב כרגע, מי שירצה אחרי זה. אני כמובן אתם מוזמנים, אני מזכיר שאת האימייל ואת הטלפון, מוזמנים ליצור קשר. תת נושא השלישי בקורס אחרי רגרסיה וקלסיפיקציה שאנחנו עוסקים בו הוא קלסטרינג, כן? קלסטרינג בעצם אין לי איזשהו, הוא תת בעיה שאנחנו פותרים בעולמות של unsupervised learning, כאשר בעצם אין לי ground truth, אין לי מישהו שמודל חכם שאומר, תביא לי משתנים, תביא לי דאטה, תביא לי מה קרה בפועל ואני אדע למדל את הקשרים המסובכים, אלא אנחנו מתעסקים בעולמות שבהם אין ground truth, אין אמת מוחלטת, ואנחנו מנסים ליצור אמת מתוך הדאטה. שאלה שהיא מעניינת, היא לא טריוויאלית. ואחד תתי נושאים תחת unsupervised learning במסגרת הקורס, אנחנו נוגעים בהם עם קלאסטרים, כן? אם אני שוב חוזר לעולמות הדירות, תחשבו שאתם עובדים עם איזשהו מתווך, הוא עכשיו עושה מצגת משקיעים, יש לו המון סוגים של דירות, נגיד הוא מתווך באזור ראשון לציון, והוא אומר, אז אני מציג את המצגת למשקיעים, ואני רוצה שתסווג לי את הדירות שיש לי, אולי לאיזה שהן שלוש קבוצות עיקריות, ולא רק על סמך מחיר, או רק על סמך מטראז'. אם אתה יכול לעשות משהו שהוא יותר חכם, בעצם הוא שואל אותי, רז, האם יש קבוצות בתוך הדאטה שלי, ויש דרך למצוא אותן, בלי שאף אחד אמר לך מהם לפני? וזה דוגמה לבעיה שקלאסטרים יכול לעזור לנו. ואנחנו עוסקים בזה במסגרת הקורס, אבל תחת unsupervised learning אנחנו נוגעים בעוד עולמות, ב-dimensionality reduction, PCA מי שמכיר, וגם ב-anomaly detection, שזה גם תחת עולם שגם חלקו נמצא תחת unsupervised learning, אז אלה בעצם, אפשר להגיד, ה-closure של הקורס, אנחנו רגרסיה, קלסיפיקציה, קלאסטרינג, או unsupervised learning, ובעצם מיד אחרי השלב הזה של הקורס אנחנו ממשיכים ועוסקים בדיפ. ודיפ אפשר, אנחנו לא שמים אותו תחת אף אחד משלושתם, כי הוא בכל אחד מהם. ולכן הוא סוג של, יש לכם המון ידע בקורס, איך מגדירים בעיה, איך מטפלים בדאטה, איזה בעיות יש, איך אני מתאים את האלגוריתם לבעיה שאפיינתי, ואז בואו נלמד גם ונגיע לעולמות הדיפ, שם אנחנו יכולים לפתור דברים שהם יותר מורכבים. דבר הבא שהוא מסגרת הקורס, אנחנו נוגעים בכל מיני עקרונות מאוד חשובים, אחד מהדברים שאנחנו רואים פה למשל זה overfitting, אנחנו מדברים על מה זה overfitting, אנחנו עוסקים בשאלה של variance bias trade-off, מודל שהוא חכם מדי, אולי הוא חכם מדי, כן? לא יודע אם אתם זוכרים, אבל שהיה אתכם מישהו בכיתה אולי שלמד למבחנים, הוא זכר את התשובות לכל השאלות, אבל אולי הוא שינן את התשובות, כן? לשנן זה גם לימוד, שאלה אם הוא לימוד טוב, כלומר כשאני משנה את השאלה בקצת, האם המודל החכם שיצליח לשנן תשובות, האם הוא יצליח על דאטה שהוא לא ראה או על שאלות שהוא לא ראה. אז איך אנחנו בכלל בודקים האם מודל הוא טוב במרכאות מדי, הוא overfitting? אלה שאלות שאנחנו עוסקים בהן, ואנחנו יכולים לראות דוגמה בתמונה למטה, התחתונה ביותר, יש לנו שתי קבוצות, ונניח שאימנתי מודל שפותר בעיית קלסיפיקציה, כלומר בהינתן דגימה, דגימה זה כמו כלב וחתול, גובה ומשקל, כן? האם זה כחול או אדום? הריון או לא הריון. ויש לי מודל שמנסה לייצר קו הפרדה. אז אנחנו רואים שיש פה שתי קווי הפרדה. קו אחד שהוא ירוק ואחד שהוא שחור. מה שהדבר הזה בא לייצג זה מודלים שונים. אז איזה, עם איזה קו אתם הייתם הולכים? או עם איזה מודל הייתם, אתם הייתם הולכים? אנחנו רואים שהקו הירוק הוא מאוד מדויק. אבל מה יקרה עבור דגימות שהוא לא ראה? הוא לא למד עליהם. האם הוא עדיין יהיה מדויק? האם אין איזושהי הסתברות סטטיסטית שקו, נקודה כחולה תופיע פה? מצד שני, המודל השחור הוא טיפה יותר גס, הוא עושה טעויות. אבל אם הוא יותר תופס את המגמה של הדאטה, אז אלה שאלות שאנחנו עוסקים בהן, מה זה overfitting, מה זה variance, מה זה bias, אנחנו מדברים על הטיפולים השונים לכל אחת מהבעיות, כן, ממש כמו רופאים. זה לא שמישהו לא מרגיש טוב, אני מביא לו תרופה, אני צריך לשמוע סימפטומים, או מילים אחרות, איך המודלים שלנו מתנהגים, למה הם נוטים יותר? איזה אלגוריתמים התפתחו? של בגינג ובוסטינג, אני יכול לעשות קצת buzzword, אבל בעקבות הבעיות האלה, אז זה ככה דברים שהם מאוד מאוד מעניינים, ואנחנו מעמיקים בהם כמובן במסגרת הקורס. אחלה, אז אני קצת
נמשיך קדימה. וצריך לציין ש מה שאנחנו לומדים במסגרת הקורס, המטרה שלו היא לתת לכם כמה שיותר כלים, אני קורא לזה במרכאות כלליים, או בצורה יותר מפורטת, תן לכם את ה... נותן לכם בעצם את הכלים לבוא ולהתמקד בעולם שאתכם מעניין, כן? אתם תצאו מהקורס, או אפילו במהלך הקורס, חלק כבר מתחילים לעבוד עם החברות. שוב, אני לא מבטיח פה שום דבר, אני פשוט אומר מניסיון מתלמידים שהיו לי, כן? יש חלק שכבר עובדים עם, או יש חבר'ה שהם כבר בתוך חברה ולוקחים עליהם פרויקטים של דאטה סייאנס, זה קורה המון. ואתם רואים שמה שמקבלים בעולם האמיתי הוא תמיד טיפה שונה מהקורס, אבל זה לא שהחברות ביניהן הן דומות, באמת כל בעיה היא שונה, ואנחנו מקבלים פה את הכלים כמה שיותר כלליים, כדי שנוכל לעשות פיין טיון לחברה, למקרה, למוצר שאנחנו מתעסקים בו. והסיבות לשוני הן ענקיות, מהדומיינים שהחברות משתמשות, עוסקות בהן, אני בעולמות של חקלאות, ויש חברה של פייננס, ויש חברה של אינשורנס, ועד האינפרסטרקצ'ר של החברה, כן? היכולות הכספיות של החברה, כן? דברים שמאוד משפיעים על הדברים שאנחנו נעשה בהמשך. אני כרגע במילואים, אני לא מדהים, כן, אבל אני עושה משמרות. אז אחד הקצינים שאיתי, הוא מפתח את המערכת, הוא לא מדבר בעיניי, אבל הוא מפתח את חלק מהבינה המלאכותית ששייכת לטילי החץ. והוא אומר, תשמע, אז אני עובד תחת תעשייה, לא תעשייה אווירית, כבר אחרי השאלה הזה, יכול להיות תחת תעשייה אווירית, והוא אומר, אין לי מגבלות, אני יכול לקנות כמה GPUs שאני רוצה. מי שלא יודע מה זה, גרפיקה על פרוסס יוניט, או מילים אחרות, כוח חישובי, הוא כמה כוח חישובי שהוא רוצה הוא יקבל, כן? כי הוא עובד עם משרד הביטחון, ולכן הוא לא מוגבל במה שהוא יכול מבחינה כוח חישוב, כן? אבל הוא מאוד מוגבל בפקג'ס שהוא יכול להשתמש בהם, כן? כי הביטחון מידע שם הוא, והסיווג הוא מאוד מאוד גבוה. אז לכל חברה יש את היתרונות ואת החסרונות שלה, והדברים משתנים. כמו שאמרתי, תגיעו למקומות, תעבדו עם מקומות, לפעמים תהיו אחראים על הפייפליין המלא, לפעמים זה בעולמות של מחקר, לפעמים בעולמות של מרקטינג, ולפעמים זה יהיה נישה בתוך עולם של מרקטינג שלב מסוים במודל. בפייפליין, סליחה, רואים כבר לי מתחיל איתו במודל בפייפליין, דיברנו מקודם. אז אנחנו עוד רגע מסיים את החלק הזה, עבר מהר, אתם מוזמנים לשאול שאלות תוך כדי. ככה לפני לפני המפגש שלנו, סתם רשמתי את הסיין שכר, אז זה מה שקיבלתי. אני לא מתחייב כמובן פה על כלום, אבל אתם מוזמנים גם להיכנס, אז היום זה מקצוע שהוא עוד מתהווה וצריך אותו, כן? חברות מבינות שצריך אותו, והכלים האוטומטיים שיש היום לא מספיקים, כן? כמו שראינו, כל דומיין, כל שאלה היא קצת שונה, יש המון אילוצים מחברתה, ולכן חברות היום רוצות שיהיה איתם דאטה סיינטיסט, שיהיה אחראי על הדברים האלה, על אפיון של הבעיות, על העיבוד של הדאטה שלהם, על ההגדרה של התהליכים, וגם כמובן על החלק, נקרא לזה הבשר, המנה העיקרית, שזה המידול והלמידה. ולכן הדרישה, בעיניים שלי אני רואה את זה, עולה, והשכר כמובן בהתאם. אז זהו לחלק הזה, אנחנו נצא לעשר דקות של הפסקה, אנחנו נחזור, ונראה דוגמה קצת למה אנחנו רואים בקורס, אני אראה לכם אולי סרטון נחמד של המוצר שלנו, של החברה שלנו, ונמשיך משם ל... איך בפועל, מבחינה טכנית, אנחנו עושים דברים בקורס, איך האופי למידה נראה. בזמן הזה, תחשבו על שאלות, אני נותן 10 דקות הפסקה, אנחנו נחזור ב-7:05 ונמשיך משם. אני אשים פה איזשהו טיימר. תוכלו לראות, שיהיה נוח. רק מי שאיתי עדיין, אני כן אשמח שתגידו לי אם אתם רואים את ה... מסך הקטן את המסך של הטיימר, תרשמו לי ככה בצ'אט. נעשה ריסט.
אני רואה קצת שאלות, אני אענה על זה עוד מעט. אז נתראה בעוד 10 דקות.
טוב חבר'ה, אז אני חזרתי. אני אשמח רק כדי ככה לקבל את הערנות שלכם. תרשמו לי, אני כאן. אפילו אתכם קצת האצבעות, למי שהתקרבו האצבעות. ואני אמשיך. ככה שאלה שאני רואה ש... ככה, שתי שאלות. קודם כל, שאלה טכנית. אם כל המשתתפים מקבלים הקלטה של ערב ההסברה, מאוד מאוד נשאל את ליאת, היא תדע לענות על זה. בכל אופן, אני מזכיר, שזה מזכיר לכם, יש לכם פה, לא נראה לי שתהיה בעיה, אבל למקרה ו... ואתם שמרו ואיפה, יש לכם פה את האימייל ואת המספר טלפון, למי שרוצה להתייעץ, אז אתם מוזמנים לרשום את האימייל ואת המספר טלפון ולדבר איתי אחר כך, למקרה ו... וזו שאלה ראשונה טכנית. שאלה שנייה שהייתה לא פחות חשובה, והיא ככה הולכת, האם מספיק קורס בשביל להיכנס לתחום, או שמועמדים בעלי תואר בתחום גוברים? אז כמו כל דבר בחיים, כמה שהשקענו עד אותה נקודה, הרבה פעמים משפיע על איך נתקדם מאותה נקודה. מה זאת אומרת? אם אני מתמודד עם מישהו שכבר הוא PhD בסטטיסטיקה, מדעי המחשב והנדסת חשמל, מטבע הדברים שיהיה לי יותר קשה, כן? אבל זה לא אומר שאין לי סיכוי. עכשיו, הקורס לא מיועד רק לאנשים שמתחרים על משרות, הוא גם, יש אנשים שמגיעים כי הם רוצים לפתוח דבר בעצמם. הם בקורס הקודם, היה לי בחור, דווקא הוא PhD בהידרולוגיה. כמו שאמרתי, יש פה אנשים באמת מגיעים לקורס לאנשים מאוד איכותיים, PhD בהידרולוגיה, והוא רצה להקים סטארט-אפ בתחום של זיהוי זיהומים במכלי אצות. אז הוא הגיע לקורס כדי לקבל כלים, אחרי זה הוא גם לקח את ה-TOTT, אבל הוא עשה דברים די מתקדמים שעבדו גם די יפה. הם בעצמו, כן? אז זה דוגמה אחת לאנשים שמגיעים, כלומר, הם לא רק רוצים להתקבל לעבודה, אלא ממש יש להם את הרעיונות שלהם, והם חייבים הבנה בתחום. ויש אנשים הרבה שעובדים עם דאטה סיינטיסטים, ולפעמים מקבלים הכרעות קטנות, זה יכול להיות מפתחים, שהם מאוד חזקים בקוד ויגיעו לחבר'ה כאלה, או אנליסטים שעובדים, זה אנליסטים של דאטה סיינס, ולכן הם צריכים כלים של הבנה, של שיח, של שפה משותפת עם אותם אנשים. אבל כמו שהראיתי מקודם, אני מקווה שראית, אז גם יש פה תלמידים שנקלטו בתעשייה, מי שהראיתי לכם את תומר נגיד מחתונמי, וגם בחור מהקורס הנוכחי שעוד לא סיים את הקורס, הוא כבר היה בראיון. ואם אני מגיע לראיון, הסיכויי הצלחה שלי כבר כמובן גדלים, גם אם לא הייתי PhD באיזשהו תחום מסוים, אגב הרוב הם כמובן לא PhD, שזה לא יפחיד אתכם, וזה מאוד תלוי איך אני מגיע לראיונות, כמה תיק עבודות שלי הוא גדול ומפורט ויפה, כמה אני מפגין ידע, כמה ניסיון צברתי במהלך הקורס, לפניו ואחריו, וכמה אני מתעניין בעולם הזה. כמו כל דבר, רק לעשות את הקורס, כמובן, לא צריך להתעניין, לחקור, לשאול, לשמוע פודקאסטים במהלך הקורס שקשורים לעולמות האלה, ולעבוד קשה, כן? זה קורס שהוא מאוד מעניין, אבל הוא גם דורש עבודה ובעיקר התעניינות. עבודה זה פחות הבעיה, אלא התעניינות זה הדבר. כי רק לעשות את המשימות בלי להתעניין, אני פחות מאמין לזה, צריך לאהוב את זה. הבעיה שזה די מדבק, כלומר, זה כן, זה מעניין. אז מעטים נראה לי אנשים שלא מגיעים ופחות מתעניינים, אבל כמובן שגם כאלה יש. אז זה לגבי השאלה, אני מקווה שעניתי, אם לא, אפשר לחדד את השאלה. אז רגע, אני אצא מהמצגת, סתם ככה שנראה לכם את הדוגמה למוצר שאני עושה. מה אני עושה היום, ביום יום שלי, שאני לא במילואים. אז יש לנו בעיה חמורה של נפילת פירות מעצים, שאין קוטפים, או הקוטפים לא יכולים לעבוד בלילה, או בחום מאוד קיצוני. הם גם צריכים משכורת, ואנחנו כמובן לא אוהבים לשלם, לא אנחנו אלא החקלאים. ולכן יש לנו את המכונה הזאת, את הרובוט הזה, שעובר וקוטף, וכדי לקחת תפוח מהעץ ולשים אותו בסל, כמות השאלות שראינו מקודם שצריך לענות עליהן ואפיון בעיות היא אדירה, כן? הדבר הזה עדיין הוא עובד יפה וכותב, ועדיין לא בצורה מושלמת. החל מזיהוי דברים בתמונה ועד תכנון קדימה ועד הערכות של הצלחה. יש פה המון או אין סוף שאלות, מאוד מאוד דומה לרכב אוטונומי, כי המערכת היא מערכת אוטונומית כמובן. אז זה ככה הדברים שאני עושה היום, אמרתי שנראה לכם סרטון של דוגמה של המכונות האלה. עובדות וכותפות בשדות. זה טבל רובוטיקס, אם יש לכם עוד שאלות, כמובן אתם מוזמנים לפנות אליי אחרי זה, או לרשום כבר עכשיו. הנה מישהו רושם, כמה זמן לוקח לרחפן לקחת תפוח בודד? והתשובה היא 20 שניות, כי זה המון זמן ביחס לכותף אנושי.
אנחנו מנסים כמובן להוריד את זה, אבל למה זה משמח? כי רחפן לא צריך משכורת, לא צריך לייבא, הרבה פעמים צריך לייבא עובדים, מקסיקנים לאמריקה, או תאילנדים לגולן. הרבה פעמים בארצות כמו סין אין פשוט מספיק אנשים יחס לגודל השדות, וכמובן שגם אנשים, דבר שאתה פחות יכול לסמוך עליו, לא ברמה של אני לא סומך עליך, אלא ברמה של, מין למשל עכשיו מצב ביטחוני, אנחנו יודעים שיש כל מיני דברים שמשפיעים על תנודות של אוכלוסייה, של עובדים. גשם, שמש, אז למרות שהזמן הוא יחסית הרבה, בזמן, כרגע, היום, לקוטף האנושי, עדיין, עדיין יש יתרונות שעולות על, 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 על הקוטף האנושי, אבל עם הזמן אנחנו מאמינים שנצליח להוריד את הזמן הזה, ובזה אנחנו כרגע תלויים כמובן. אם אתם תתנו תחרות של רחפן מקוטף אנושי, הקוטף אנושי יצליח. אבל אם עכשיו שדה ענק לאורך שנים, לאורך עונה, סליחה, שבו אני יכול לייצר כמה מכונות שאני רוצה, אז יש יתרון משמעותי כבר לקטיף בעזרת רובוטים, אבל יש לנו כמובן איפה להשתפר, כן? הדברים לא איתרציות של שבוע ויצרנו רובוט, רובוט זה דבר מורכב. מכונות אוטונומית, אומרים שרק עוד כמה הרבה שנים יהיה לנו. מישהו רושם ככותב תפוחים בעבר, הזמן הזה, הזמן משמעותי, ואתה צודק. לא רק הזמן, עוד דברים שהם משמעותיים, כמו האם פגעת בתפוח, נכון? זו שאלה, אנשים לא מבינים את זה, אבל אם פגעתי בתפוח, הוא כבר לא שווה, אם זה תפוח למאכל. או אם כתבתי עם עלים, זה גם בעיה. יש פעם המון המון בעיות שאנחנו מנסים לפתור ולעסוק בהן. אז כן, מי שקצת כתב, יודע כמה בעיות יש בקטיף של פירות, שלנו זה נראה דבר טריוויאלי. סיימנו את המצגת, נעבור לשלב הבא. רגע, אני אראה לכם דוגמה, אני קצת אשנה את הסדר, נראה לי זה יותר מעניין, ונראה ככה דוגמה לאפליקציה נחמדה שאנחנו יכולים לייצר, או לפחות בסוף הקורס יהיה לנו את היכולת להתעסק באפליקציות מסוג זה. אפליקציה שהיא פשוט, היא מאוד מאוד מופשטת, כן, איך שאנחנו הולכים לראות אותה. אז ככה אני אריץ שני דברים כדי שתבינו רגע, תוך כדי שאני אדבר, אז הדברים ירוצו כי חבל על הזמן. אז המסגרת או הפלטפורמה שאנחנו משתמשים בקורס הזה היא בעיקר בגוגל קולאב, בעצם איזושהי פלטפורמה של הרצת קוד פייתון במסגרת של ג'ופיטר, של מחברת, כן, מי שמע על ג'ופיטר נוטבוק. בעצם הדבר הזה הוא, הקוד הזה, הקוד שאנחנו מריצים, התהליכים, רצים על הענן, מה שמאפשר לכל אחד בקורס בעצם בלי להבין בהתקנה ועיצוב של סביבות לוקליות, בין אם של פייתון ודוקרים ועוד, להגיע וכבר מ-day one של הקורס להריץ קוד, כן? זה יתרון שהוא משמעותי, הוא נותן עקומת לימוד מאוד מהירה, ואנחנו כאן מדריכי נאיה, גם מי שרוצה שתהיה לו את היכולת לרוץ מה שנקרא בלוקל, עם המחשב שלו, עם קוד פייתון, והיום כל התלמידים שלי כן עושים את זה, אני כמובן תומך בזה פרטנית, אבל השיעורים מועברים על קוד שרץ בענן, אתם, יש לכם גישה לזה, אתם יכולים לשכפל את המחברות האלה שאתם רואים מולכם, להריץ קוד בעצמכם, לשנות, רוב העבודה היא קורית בעצם במסגרת הזה של גוגל קולאב, פלטפורמה שהיא בעיניי היא מדהימה, כמובן שעלייה בקוד בה, אבל במסגרת לימוד אני חושב שזה דבר שמקל מאוד על הלימוד, ונותן בעיקר התעסקות עם מה שאני קורא לו התכלס, התכלית, ולא הדברים שמסביב של בדרך כלל בעולמות בחברות וכו', יהיה לנו תמיכה של צוות אינפרסטרקצ'ר. אחלה. מישהו פה שאל שאלה, בוא נשאיר את אורן מוזס. האם לפעמים נדרש לצמצם או לבטל החלטה של מודל בינה מלאכותית לגיוס עובדים? באופן כללי, אני אפשר לשאול את השאלה שלך, האם לא תמיד צריך להתייחס או להגביל את ההחלטות של המודלים שלנו? והתשובה היא כמובן, לא תמיד אנחנו אוהבים את כל ההחלטות שהמודל לוקח, בסופו של דבר הבינה היא מלאכותית, ולא תמיד אמיתית, כן? או היא לפעמים, כמו שאמרתי, משננת מבחן, אם היית בשלב הזה. אז כן, אנחנו צריך גם לתת הערכה כמה המודל שלנו טוב, לא טוב, גם איפה הוא טוב, לא רק טוב ולא טוב, כאלה דברים כלליים, אנחנו נלמד בקורס הזה איך אני עושה ניתוח של איך הוא לא טוב. נגיד אם אני רוצה לחזות סרטן, אני מסווג בריאים כחולים, זה דוגמה לטעות אחת, או גם אני מסווג חולים כבריאים, זה טעות אחרת. מי יותר חמורה? לסווג חולה כבריא, או בריא כחולה? או שאלה מקבילה בעולם אחר לגמרי, מכונית אוטונומית, מובילאיי נגיד.
האם אני מסווג קו לבן כקו, ברח לי המילה, מקוטע, שאני יכול לבצע עקיפה, או קו מקוטע כקו לבן? זה שתי סוגים שונים של טעויות. מי יותר חמורה? מה עדיף שאני חושב, שקו מקוטע הוא לבן או שלבן הוא מקוטע? אז אלה שאלות שאנחנו עוסקים בהן, כי המודלים שלנו זה לא שהרסתי שורת קוד וקיבלתי קופסה שחורה הכי חכמה בעולם, אלא הם דורשים עבודה ותחזוק והבנה. גם של הדומיין וגם של האלגוריתם שאנחנו משתמשים בהם. אז אני מקווה שזה ענה, אתה יכול לתת לי פידבק בצ'אט, אם אתה רוצה להרחיב. מעולה, זה ככה המסגרת של הדברים שאנחנו יודעים. אני קצת אריץ קוד למי שקצת היה במיטאפים. נהוג להריץ חתיכות קוד, לא להתעמק בהן, אלא להראות שהדבר הוא מה שנקרא אפשרי. לתת תחושה, אנחנו לא נתעמק בכל שלב של הקוד, אני אעלה פה איזה שתי קבצים. אבל נראה מה בגדול, הקוד הזה די קטן, מאפשר לי לעשות בצורה שהיא נחמדה. זה אחד, היה לי פה איזשהו טוקן, מקווה ששמרתי אותו, אם לא, ככה, כן, הנה הטוקן שלי, בוא נעלה אותו גם, אז תראו, אני עובד פה מעלון, עליתי קבצים לעלון, בלי מי שמכיר SSH, קופי וכו', פשוט גורר קבצים והדברים עובדים. אז הרבה פעמים אנחנו נעשה load, אני לא מסביר מה זה ולעומק, אבל שתראו, אימפורט של חבילות, אתם תראו בקורס הזה המון קריאה לכלים, או לחתיכות קוד מאוד מורכבות וחכמות שמישהו כבר כתב, ואני קורא לכלים האלה ומשתמש בהם, אוקיי? זה יכול להיות החל מחבילות פשוטות כמו פנדס, ואני אומר במרכאות פשוטות, אבל מחבילות של התעסקות בצורה יותר גולמית של הדאטה, פנדס ונאמפאי, ועד חבילות של regular expressions, ועד חבילה שעוזרת לי לקרוא קבצים, ועד חבילות שמייצרות לי מודלים חכמים, באמת, אין סוף של דברים. אז הרבה פעמים אתם תראו בתחילת הנוטבוקים האלה אימפורט. תביא לי את פנדז. מחבילה שקוראים לה פיל, PIL, תביא לי את אימג'. מטנסור פלואו, תביא לי את קרס. אז תשמעו כל מיני כללות כאלה בדאטה סיינטיסטית. אבל בגדול זה המון קריאה לחבילות, ואנחנו משתמשים בהם במהלך הקורס. ספציפית פה אנחנו משתמשים בהאגינג פייס וטרנספורמרס של האגינג פייס. אבל במהלך הקורס תשתמשו בהמון חבילות, תשמעו המון את המילה SKLearn, אבל תשתמשו גם המון אחרות, כמו Pandas, NumPy, Scientific Python, Imbalanced Learn, TensorFlow כמובן, Keras, PyTorch, שאני הגעתי טיפה, ועוד ועוד ועוד, אני כבר לא זוכר את הכל, אבל יש המון המון חבילות, יש חבילות שמשתמש יותר ופחות, אבל פה ספציפית אלה חבילות שאנחנו משתמשים. ונריץ קצת קוד שמעלה כל מיני, אני קורא לזה כבר כלים שמאפשרים לי להסתכל על תמונה ומאפשרים לי להריץ מודל, כן? בגדול, לא חשוב מה הרצתי, אלא מה אנחנו רוצים לראות. אז בואו נריץ את החתיכת קוד הראשונה. היה לי איזושהי תמונה של פרוט, משכתי אותה מהמחשב שלי לענן ברגע, לא צריך להיות האקר בשביל לעשות את זה, ואני מריץ את השורת קוד ואני מקבל תצוגה של התמונה שלי בתוך המחברת. בהמשך אני ארצה להריץ איזשהו מודל חכם שיודע לבצע Object Detection. כלומר, יש לי בעיה שאני מעוניין לזהות את הסוגי, לא, להגיד מה יש בתמונה. עכשיו, לא רק מה יש בתמונה, אלא גם איפה זה בתמונה. להגיד לא רק מה ואיפה, בעינינו זה קטן, כי כל אחד יכול לקחת את האצבע שלו ולהניח על הנקודה בתמונה, אבל להגיד למודל לעשות את זה בצורה גם שהיא מדויקת, זה דבר מאוד לא פשוט. ויש לנו מודל כבר מאומן שיודע לעשות את הדברים האלה, ואני לוקח את אותו אובייקט שקוראים לו image, אוקיי? אגב, image, למי שאי פעם ראה איך זה הדבר הזה נראה, כן? זה פשוט איזשהו זה עם נמפה, אני אראה את זה יעבוד לי ככה. אופה, אני על עברית. NP, כי קרה. על עברית, לא משנה. משנה את זה אחר כך. אבל אימג' בסופו של דבר מערך של מספרים, כן? פשוט אם תראו, נסתכל עוד מעט, אם נסתכל לדבר הזה פריט, פשוט תראו פיקסלים, כן? אין לזה, בעיניים שלנו, כשאנחנו מסתכלים על מערך של מספרים, זה לא נראה כמו משהו אינפורמטיבי, וזה מה שהמחשב מקבל, כן? הוא לא אומר זה בננה. הוא רואה מספר, המון המון פיקסלים, וצריך איזשהו מודל חכם שיודע להסתכל על הדבר, על המספרים המוזרים האלה, ולהגיד לא רק מה יש, אלא גם איפה. ספציפית אני משתמש פה בשביל הדוגמה, המודלים שהם מוכנים, אני מכניס את התמונה, מריץ עליה מה שנקרא דיטקטור, איזשהו מודל
שיודע לבצע את השאלות המאוד מורכבות האלה ולהחזיר לי תשובה. והתשובה הזאת היא מה יש ואיפה. ואם אני עכשיו רוצה לקחת את התשובה הזו ולהחזיר אותה חזרה לתמונה, זה ייראה בצורה הבאה. בספר שהרסתי זה כבר הוא רץ. בעצם לקחתי את הפלט הזה, שהוא מערך של ג'ייסונים, ג'ייסונים, ג'אווה, לא זוכר את השם, ג'אווה אובייקט, מי שרוצה יכול לשאול בצ'אט, בעצם דיקשנריז, מילונים, ושל המיקום בתמונה ומה אני רואה, ואני עושה לזה פלוט חזרה על התמונה, אני מקבל את הסוגים השונים של הפירות, כלומר המודל הצליח להסתכל על התמונה ולהגיד מה ואיפה כל דבר. והדבר הזה הוא מדהים כי אני יכול די מהר לייצר עם הדברים האלה אפליקציות, כן? יכול להיות שלחלקכם יש מגדיר צמחים בטלפון, יש למישהו משהו כזה? שאתם סורקים צמח ואומר לכם מה יש, איזה סוג של צמח זה, איזה סוג של עשב זה, למי שחובב בוטניקה, שזה כמובן לציפורים, אולי שזה גם לכלבים, אני לא יודע, אבל או שאתם מצלמים מישהו ויש לכם ריבוע על הפנים שלו, כלומר משהו רץ שם ו-JavaScript Object Notation, עולה, תודה. אבל כשאתם פותחים את הטלפון, מכוונים על מישהו ויש כבר אתם רואים איזשהו ריבוע שמזהה את הפנים, אז המודלים ברעיון הם אותו דבר, הם עונים על השאלה מה ואיפה. פה עניתי על השאלה איזה פרי ואיפה בתמונה, ובעולמות של צילום של אנשים יכול להיות איפה, האם יש פנים ואיפה בתמונה נמצאים הפנים. אז בואו נשתמש בזה כבר למתכון. כאילו לאפליקציה די נאיבית של מתכון, כלומר בהינתן תמונה, רץ מאחורי הקלעים הקוד הזה שמזהה מה ואיפה, ומוציא לי בעצם איזשהו רסיפ, כלומר מה יש בתוך התמונה הזו, כן, איזשהו מתכון אפשר לקרוא לזה, חושב שבקלות אולי אפשר להמיר את זה לסריקה של מתכונים, ואולי שליחה לרובוט שקונה אותם, כן, אז יש לי פה את מה יש בפנים, ויש לי גם איזשהו API, כן, איזשהו API, קוראים לו נינג'ה, שאני יכול לשלוח לו סוגי מאכלים, והוא מחזיר לי איזושהי תשובה, כן? אז פה אני קורא לאיזשהו טוקן שמאפשר להתחבר ל-API, פה אני מבצע איזשהו request לאותו API, אני שולח לו, פה אני מבצע שליחה של מה שזיהיתי בתמונה, ופה אני מקבל את הרכיבים שבתוך התמונה, Apple ו-Calories, אם זה נכון, אולי אתם יודעים, אבל בכל אופן, די בפשוט, בכמה שורות קוד, יש לנו פה גם כמובן דברים שקשורים לפיתוח של פייתון, של קוד באופן כללי, אבל גם חלק אינטגרלי או הבשר של האפליקציה של Data Science, של AI, של Machine Learning, כן? של בהינתן תמונה להגיד מה יש ואיפה בתוך התמונה, שזה לא שאלה טריוויאלית, אגב נפתרה, אפשר להגיד בצורה טובה רק בעשור האחרון, כן? זה לא, לא ידעו לעשות את זה בצורה טובה, לא מזמן, וזה לכן, אני מאמין הטוב עוד לפנינו, או הדברים הגדולים עוד לפנינו, ואני כן הייתי ממליץ להיכנס לעולם הזה, אם סתם מישהו היה שואל אותי, ככה out of the blue, בלי שאני מתחקר אותו מה הוא אוהב, מה הוא לא אוהב, זה כן עולם שהוא מעניין, אני אפילו לא מדבר על התגמול הכספי, אני מדבר על התגמול הענייני, זה עולם שהוא רק רץ ומתפתח, באמת, כל שנה יוצאים דברים מדהימים אחרים, מי שקצת עוד רוצה לשמוע על דברים שאנחנו לא מרחיב היום, תרשמו reinforcement learning, ביוטיוב וגם תקבלו דברים שבאמת הם מבחינתי הם וואו. אז זה דוגמה לנוטבוק, אני יכול לקחת את הדאטה הזה ואיזשהו סידור בטבלה ולהמשיך לשאול שאלות קדימה. וככה נראית העבודה בכיתה, כן? אז הראיתי דוגמה לאפליקציה, אבל אני רוצה להראות לכם גם איך אני מתקשר עם הסטודנטים של הקורס. אני אפתח לכם, לא הכנתי ולא כלום, ממש איך הדרייב שלי עם החבר'ה של הקורס נראה. נראה, יש לנו פה את התיקיות שהן לפי נושאים, כרגע אנחנו בנויר על נץ, האמת שסיימנו אותו, אנחנו עכשיו עובדים על איזשהו final project, אז נגיד ולמדנו על נויר על נטוורקס, יש לנו פה את התאריכים השונים, המספר שיעור, עם הנושא, Keras, Autoencoder, CNN וכו' וכו', כל שיעור אני פותח אותו באג'נדה של מה הלוז שלנו, מה אנחנו למדנו בשיעורים הקודמים, מה אנחנו נלמד בשיעור הנוכחי עם כישורים, כל שיעור אצלי מסתיים בשיעורי בית, עם כמובן תשובות שמפורסמות לכם,
יש לכם גם פה תיקייה תחת נוירלנט, יש תיקייה של אקסרסייז, כן? אז בעצם לכל שיעור שנוצר, או לכמה שיעורים, לפעמים אנחנו לא מספיקים הכל, אנחנו יש לנו תיקייה של שאלות ותשובות, ואז בעצם אתם יכולים לא רק לשמוע ולהריץ קוד יפה ונחמד במסגרת השיעור, אלא גם אתם מאותגרים, כן? ללכת ולנסות לפתור בעצמכם בעיות. אז כמו שאמרתי, אני אתן לכם עוד טעימה קטנה, אנחנו לא מתעסקים בקורס הזה רק בקסמים, כן? קופסאות שחורות, אנחנו עוסקים בפייפליין מלא, מהגדרת הבעיה, אפיון שלה, שזה לא דבר טריוויאלי, עד עבודה ראשונית על הדאטה, ונראה עוד מעט קצת דוגמאות, אני קורא למרכאות יותר משעממות כדי שתתאמו, ועד הלמידה והשיעור ביצוע, ובתוך זה יש המון דברים שאנחנו צריכים בסט כלים, החל מהבנה, איזושהי הבנה במתמטיקה, ואיפה שאנחנו מרגישים שיש טיפה חוסר, כמובן אנחנו משלימים, זה לא שעכשיו קורס באלגברה לינארית, כדי להבין עקרונות בדאטה סיינס, כן? אז הקורס הזה הוא לא רק ציורי, אלא יש פה גם המון דרישה להעמקה, אני סתם אתן לכם דוגמה, תחת איפה זה היה, אני צריך להיזכר. זה היה תחת, אני רוצה לדבר על variance bias trade-off. עשינו regression, עשינו classification. זה עכשיו לא קופץ לי. לא לינארי, אולי זה היה באינטרו. אני לא זוכר, אני רוצה להראות לכם איזושהי דוגמה לקצת למתמטיקה, אני לא זוכר איפה עשיתי את זה, כי זה היה נושא יחסית קטן. טוב, אני אזכר עוד מעט ואני אראה לכם. אבל בגדול, אם דיברתי על איזושהי בעיה שקוראים לה variance, על איזשהו נושא של variance bias trade-off, אז לא דיברתי רק על... אני שהבנתי מה קורה. כן, לא יודע אם אתם שמים לב, אבל הבר הזה שאני כאילו יש בו את הצ'אט ואת הכל, הוא גם מסתיר לי, הוא כאילו הסתיר לי חלק מהמסך, אז, לא, אז זה היה פשוט למטה, תחת קלסיפיקיישן. עכשיו אני רואה את זה. אז... כשאנחנו מדברים על איזשהו נושא, אז מדברים כמובן ברמה הציבורית, באינטואיציה, ברעיון, אבל גם מנסים לרדת לפעמים למתמטיקה, או להגדיר את המודל, או את הבעיה. אנחנו לא תמיד נרד להוכחה, אני הרבה פעמים מפנה את הסטודנטים למי שרוצה ללכת ולצלול, אבל אנחנו גם מדברים, אבל אנחנו כן מציגים את המידול המתמטי של הדברים, איפה שכמובן הדברים יותר מסובכים אנחנו נותנים תמיכה, אבל כן חשוב להבין או לקבל הבנה תיאורטית, של מה קורה מאחורי הקלעים, כי זה חלק אינטגרלי ובעיניי מאוד חשוב מהתפקיד של Data Science, זה לא רק להריץ חתיכות קוד חכמות, אלא גם להבין מה אותן חתיכות קוד עושות, ואיך דברים קשורים זה בזה. זה דוגמה שאנחנו גם מדברים על מתמטיקה של הדברים, אבל שוב זה לא העיקר, והרבה פעמים יש תמיכה, לא צריך לפחד מהחלקים האלה. עכשיו סתם שאלה, הבר הזה הוא עכשיו באמצע המסך, השאלה אם אתם רואים אותו, שזה רק אני. תעשו אותו הצידה, תעשו אותו הצידה, עכשיו אני רואה הכל. טוב, אז זה הדוגמה לאיזושהי אפליקציה שהראיתי לכם, של בינתן תמונה, בו אולי נקבל בינתן תמונה את ההרכב התזונתי שלה. הראיתי לכם דוגמאות לאיך השיעור בנוי, סליחה, הקורס בנוי והשיעורים בנויים, החל מהנוטבוקים שאנחנו עוברים עליהם, וכלה בתרגול. של שאלות ותשובות שאתם מקבלים תמיד, וגם יש לכם כמובן יכולת לחזור אחורה, וגם קצת הזכרנו את זה, אבל יש את הנושא העיקרי והחשוב של הניסיון המעשי שאתם מקבלים במסגרת הקורס, זה לא הרצאות שיושבים רק רגל על רגל, אלא יש ממש מפגשים שהם מוקדשים ליצירת פרויקטים, יש את הפרויקט הראשוני של פייתון ו-EDA, ובהמשך יש לכם פרויקט רגרסיה וקלסיפיקציה ו-Final Project, כלומר אתם יכולים לצאת מהקורס הזה כבר עם תיק עבודות, אחד שנתן לכם את היכולת יכולת מעשית לפתור בעיות ולהגדיר בעיות ולעסוק בהן, אבל גם להציג אותן, זה דבר שהוא מעניין אתכם, וזה דבר שהוא מאוד קריטי בעולם הזה של דאטה סיינס, שיש לך תיק עבודות, לא רק כדי להראות, אלא גם לדעת ולחזור לדברים שעשית, ספציפית הסטודנטים שלי עכשיו בפיינל פרויקט, אנחנו עובדים עליו ונסיים בחודש הקרוב, עושים דברים מאוד מעניינים, מי שירצה, שוב, בפרטי אתם מוזמנים אחרי זה, אני אספר לכם קצת. מעולה, אז אני מזכיר שאלות, תרגישו חופשי. אני עובר לחלק האחרון, שהוא גם קצת קוד. כן, אחרי דיברתי קצת גבוה, הראיתי אפליקציה מאוד מהירה, אבל פה אני אראה, קח איזשהו נוטבוק,
שמאוד מאפיין את מה שקורה בשיעור, כדי קצת להרגיש איך הדברים נראים. שוב, אין מטרה להבין את הקוד, אלא להבין את התהליכים הגדולים של דאטה סייאנס, כדי לקבל איזושהי תחושה. אז אני רואה שכרגע אין שאלות. אז כמו שאמרתי, הקורס הוא לאורכו משתמש בגוגל קולאבס, וכשאני מגיע לנושא מסוים, אז אני פותח את המחברת הרלוונטית אליו. השלב הראשון תמיד יהיה האימפורט של הכלים שאנחנו משתמשים בהם, והרבה פעמים אתם תראו במהלך השיעורים, שלב כזה של יאללה, בוא נביא את הדאטה ונתחיל להתעסק איתו. אנחנו בינתיים מאוד מאמינים כמובן בהבנה תיאורטית, אבל מתוך עולם המעשה, כלומר יש לי לא רק את היכולת לשמוע על משהו מעניין, אלא גם לבצע אותו. כלומר, יש לי משהו אחרי שסיימתי את השיעור, ללכת ולהריץ או לשחק או לגעת, כדי שאני אוכל, מה שנקרא, להטמיע את זה בצורה הטובה ביותר. אז ככה נראים הדברים. יש לי פה איזשהו שלב ראשוני שאני קורא את הדאטה. אני אגרור את הדאטה הזה לפה, כדי שאני אוכל להסתכל עליו. כמובן שלא חייבים תמיד לגרור, ספציפית בגלל שזה מחברת... לא חושפים לכם את המחברות של השיעורים, שהן כמובן עוד יותר טובות. אז פה אני גורר אותו. בואו נראה שהוא עלה לי. הדאטה כבר נמצא, תראו איזה פשוט זה לא מובן מאליו מה שאנחנו רואים פה. בואו נקרא את הדאטה, ויש לנו דאטה עכשיו שאני יכול להתעסק איתו, כן? ספציפית אני יכול לעשות לו מה שנקרא פרינט, להסתכל על ההד שלו. הד זה כלומר 10 השורות הראשונות, ולהסתכל מה הוא מכיל. יש לנו פה דאטה שקשור למכירה וקנייה ויוזרים, יש לנו פה תאריכים של האיבנטים שקרו, הוסיף לעגלה מוצר מסוים, לא הוסיף, רק הסתכל, מה ה-ID של המוצר, מה הקטגוריה של המוצר, קטגורי קוד שהוא משום מה בנעל, כן, בעצם לא מכיל כלום, מה הברנד שלו, מה המחיר, מה היוזר, מה המזהה של היוזר סשן, זה דוגמה לדעת שהוא טבולר לצורך העניין, שאנחנו רוצים לשאול עליו כל מיני שאלות, או לייצר לו אפילו איזשהו מודל המלצה, כן? אז זה ככה היה נראה הדאטה. אני יכול להסתכל בצורה מאוד פשוטה ומהירה על סוגי העמודות, מה הדאטה טייפ של העמודות, כמה ערכים חסרים יש בהם או לא ערכים חסרים, בעצם איזשהו סיכום מהיר של הדאטה. אני יכול להסתכל על הערכים יוניקים, אז פה זה רק דוגמאות, אבל רק יש לי תחושה של אני מקבל דאטה, מאוד מהר אני יכול להסתכל על מה קורה שם, מה ה-dimensions שלו, ואיזה, מה הסוג הדאטה, ומה הערכים שנמצאים בו. בואו גם נסתכל על הקשרים בין הערכים, ומאוד מהר אולי לייצר אפילו מודלים נאיביים שיכולים לענות לי על שאלות מאוד מורכבות. אז זה ככה כל מיני שאלות, אני לא אתעכב אחת אחת, כי אני לא חושב שזה יוסיף לנו. אז השלב הראשוני שגם באורך הקורס שתמיד נראה זה EDA, כן? Exploratory Data Analysis, בעצם לגלות מה יש לנו בתוך הדאטה. הרבה פעמים יש דאטה סיינטיסטים או במסגרת הקורס וגם במציאות, אוהבים לקחת דאטה וכמה שיותר לזרוק אותו למודלים קדימה, ויש פה איזשהו גיף נחמד שאומר ש-EDA זה דבר שצריך אותו, כן? להסתכל על הדאטה מה אני מחזיק ביד, לפעמים הרבה יותר חזק מלהשתמש באלגוריתם או המודל המורכב ביותר כמו GPT. אז שלבים של EDA שבמסגרת הקורס תעברו אותם, הם להסתכל על התפלגויות בתוך הדאטה שקיימות לנו, נגיד איזשהו frequency של product ID, רק עבור איבנטים שעשו עליהם קנייה, כן? התפלגות של... product ID או user ID רק על מוצרים שהסתכלתי עליהם, כן? אז כל שאלה שבעצם מעניינת אתכם, אנחנו בעצם יכולים לענות, להציג, או לפחות לבחון אותה במסגרת ה-EDA, וזה שלב שהרבה פעמים אנחנו נראה המון גרפים מעניינים, כן? לא צריך לזכור אותם עכשיו, אבל פה לצורך העניין אני יכול לראות עבור product ID את ההתפלגות של האיבנטים שהיו, כן? אז נגיד product ID 582658, שאולי אין לי מושג מה זה, אולי זה מכונית, אולי זה קוס, כל דבר כזה ואחר, אני יכול לראות ויזואלית, לשאול את השאלות, מה התפלגות האיבנטים. כן, זה עוד לא שלב המידול והאלגוריתמיקה, אבל אלה המון שאלות שעוזרות לי להבין מה אני מחזיק בים. יש שם ערכים? אין שם ערכים. אם יש, מה ההתפלגות שלהם? איך הם נראים? האם זה דומה להנחות שחשבתי? זה לא דומה להנחות שחשבתי? האם איזשהו פאטרן מוזר?
מעיד על התנהגות מוזרה בדאטה, זה התנהגות שהיא רצויה, התנהגות שנובעת מתקלה של סנסור, תחשבו שיש לי סנסור שאוסף מהירות של מכוניות, אם יש תקלה בסנסור, אז גם אם אני עושה מודד דאטה סיינס, אז אולי לי תקלה בדאטה. אלה המון שאלות שאנחנו עוסקים בהן ורואים באמת אין סוף דוגמאות, וגם בעיקר לומדים לבצע את כל הגרפים המעניינים הללו. אז יש פה המון דוגמאות, אני אולי, ליאת, אולי, לא יודע מי שמע אותי, אולי אנחנו עוד חשופה אליכם, אם תרצו להריץ אחרי זה, אבל יש פה המון המון דוגמאות של שאלות, ואני מריץ אותן מהר כי הן פשוט מדגימות מאיזה כיוונים אני יכול לשאול כל שאלה. בואו ניקח עוד דוגמה לשאלה. נאמבר של איבנט פר סשן. סשן זה שיוזר, עכשיו תחשבו שנכנסתם לאלי אקספרס, מישהו קנה משהו באלי אקספרס לאחרונה? אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט. ואם קניתם משהו באלי אקספרס, אני אשמח גם שתרשמו מה קניתם. מעניין אם זה יהיה מצחיק. עד שתרשמו מה קניתם באלי אקספרס, מישהו רושם אם אני משתמש באנקונדה, סביבות עבודה לוקלי, אז התשובה היא כן. כלומר, מסגרת הפרויקטים שלכם, אני אמליץ מאוד להשתמש בסביבות לוקליות, אני כמובן המדריכים תומכים למי שצריך, אבל הקורס לצורך הלימוד, בזמן הלימוד בקורס, אנחנו מריצים את הגוגל קולאפס, כן? כי זה יותר קל, יותר מהיר, אבל לצרכים שלכם, לפרויקטים שלכם, אנחנו גם נריץ סביבות לוקליות, אנקונדה, קונדה, וכו וכו וכו. אז לצורך העניין, סשן, כשאתם נכנסים לאלי אקספרס, אז הדבר הזה קוראים סשן, יכול להיות שנכנסתם ויצאתם, זה סשן אחד. אז יש פה נגיד דוגמה לגרף של איבנט ביחס, מספר של איבנטים ביחס לסשנים. אז יש לנו פה איזשהו סשן אחד, מישהו, שנכנס והיה לו 1,400 איבנטים. הוא אולי קנה מלא, הוא הסתכל על 1,400 מוצרים בנפרד, אני לא יודע אם זה אלי אקספרס, כן, אבל זה יכול לייצג דוגמה של אלי אקספרס. ואנחנו רואים שרוב היוזרים יש להם מספר נמוך של איבנטים, כן, לא סביר שמישהו נכנס והיה לו 1,400 סשנים. אבל העניין הוא שאתם רואים שבעזרת גרף, שבהסתכלות ראשונה לא כל כך מבינים מה הוא מייצג למה, יכול לענות משהו על ההתנהגות של הדאטה. עכשיו, דוגמה או משהו שישר לי קופץ לראש, אולי יש במערכת הזאת בוטים שמסתובבים. אם אני רוצה לייצר מערכת המלצה אמיתית, אולי שווה לי לקחת את כל הדאטה שנמצא פה באזור המרכאות נורמלי המקובל, ועליו לאמן את המודל החכם שלי, ואת כל הבוטים נזיז הצידה, כי גם ככה הבוטים נגיד לא מושפעים מהמודל. יכול להיות שבוטים כן מושפעים מהמודל שלי, אבל EDA או השלב הראשוני של עיבוד, ארגון, סידור, הסתכלות, מאוד עוזר לי להבין איך אני רוצה לאפיין את השאלה, ואתם רואים, זו שאלה שהיא לא תשובה חד משמעית. האם אני רוצה מודל שמתייחס לבוטים, או לא מתייחס לבוטים במערכות של המלצה? אלה דברים שאנחנו מנסים לענות. אז הבחינה והניתוח הוא קורה מכל צד של הדאטה, ולמרות שזה כבר מעניין, זה עוד השלב הפחות סקסי של הדאטה. ושאלה שיכולה להיות יותר מעניינת, אני כבר ממש קופץ לסוף הנוטבוק, כי זה עוד יותר מעניין, זה בהינתן יוזר, ואתם יכולים לרשום לי גם פרטי, איך אתם חושבים שבהינתן יוזר, אני יכול לשאול מה להמליץ לו לראות, כן, אני עכשיו נכנס לאלי אקספרס, אלי אקספרס צריך לשאול, יש לו המון דאטה על יוזרים מן העבר, כן, או עליי אפילו, כן, תחשבו שאין לו מידע נגיד עליו, אז מה הוא ימליץ לראות? קובעי צמר, כי יש לי פה קובעי צמר לידי, בשביל הקרחת, או מסכים של מחשב, או מוצרים, או מוצרים לאוטו, ויש לו, הוא יודע עליי, הוא יודע אולי בין כמה אני, נגיד הוא יודע, הוא יודע מאיזה ארץ אני, הוא יודע אולי מאיזה עיר אני, הוא יודע אפילו עם איזה מחשב, איזה מערכת הפעלה התחברתי, אם אני לא משתמש באיזה פרוקסי, הוא יודע אולי מה החיבור שלי לאינטרנט, איך לדעתכם הוא יכול, בהינתן מידע כזה, בלי מודל עכשיו חכם, כאילו לא לזרוק איזה שם, ואז הוא רוצה להגיד, מה להמליץ לרז? יש לכם איזה שהם רעיונות כאלה? תנסו לחשוב. נגיד, ואתם הייתם אחראים, המנכ״ל של אליקטוס אומר, הגיע יוזר חדש, אם אתם מציעים אותו דברים, אז תברו שהוא יקנה אותם, אני אתן לכם מה שנקרא בונוס, בונוס, בונוס ענק. איך הייתם עושים את זה? איזה שאלה הייתם שואלים? לא איזה מודל או אלגוריתם הייתם משתמשים? מה הייתם שואלים? יש לכם רעיונות? מישהו רשם משהו? אתם שומע, רק תגידו לי שאתם שומעים אותי, שאני לא מדבר לעצמי. יש לי פה הרבה אנשים, רק לראות שאתם איתי. תרשמו לי. אז אחד הדברים ש... שימו לב, זה לא המודל שפותר את הבעיה, זה לי... אתה יכול להגדיר את זה כשאלה, כן? ויש פה אלגוריתם ספציפי שפותר אותה. אבל... מעולה, אני רואה שומעים אותי. אבל... דרך אחת להציע לי את המוצר עם ההסתברות הכי גדולה שאני אקנה, זה אולי להציע לי את המוצר שהיוזר שהיה הכי דומה לי, קנה.
זה לא בהכרח נכון, אבל סטטיסטית זה אולי כן נכון, כן? לצורך העניין, הסבירות שאני רז בן 32, יקנה, בוא נגיד דוגמה, כן, אני רז בן 32, יש סבירות כזאת, כן? לא, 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 לא מנתק, ואני מתחבר נגיד עם מערכת הפעלה יחסית, עם מחשב, נגיד עם low end device, כזה איזשהו סמסונג של שנות ה-2000, אם יש כזה, ויש לו את המידע, אז סביר להניח שהוא לא ירצה להציע לי לקנות טסלה, כן? או לקנות מוצרים שהם מאוד יקרים. אולי עדיף לראות אנשים אחרים עם, שבאותו עיר, באותו גיל, עם אותו סוג של טלפון, ישן וכזה מרופט מפעם, מה הם קנו, ואולי להציע לי דברים כאלה, כן? אני שייך לתת אוכלוסייה אחרת. או מילים אחרות, לשאול מי הם השכנים שלי, מי הם הנייברס שלי. או באילוסטרציה כאן שאתם רואים, יש פה איזושהי נקודה ירוקה, שאני לא יודע למי היא שייכת, לאיזה קבוצה, אבל אני יכול לשאול מי, לאיזה כמות של שכנים היא יותר קרובה. אוקיי, ואולי בעזרת הדבר הזה, לדעת מה אני עונה לאותו יוזר חדש שהגיע לי. זו הגישה אחת. וגם פה מתחילות שאלות שאנחנו עוסקים בהן בקורס. מה זה מרחק? איזה סוגים של מרחקים אתם מכירים? אתם מוזמנים לרשום לי בצ'ק. מה זה המרחק של ירוק מאדום או כחול מאדום או מירוק? איך אני בודק מרחקים בין נקודות בתוך הזו שלי? אתם, אני מניח, מכירים מרחקים כמו מרחק אוקלידי, פיתגורס, כן? יש עוד סוגים של מרחקים, נגיד מנהטן דיסטנס, או אני אתן לכם משהו מעולם הניתוח טקסט. ניקח שלוש שמות. יש לי את רז, את וובה, את, אני אקח ארבעה שמות, רז, דורון, וובה אני רואה פה, ורזי, כן? מה המרחק של רז מרזי? זה לא ש... מה המרחק של רז מבובה? אני חושב שרוב האנשים יסכימו אותי שרז הרבה יותר קרוב לרזי ויותר רחוק מבובה. אבל האם אני יכול לעשות מרחק אוקלידי בין הדברים האלה? זה שאלה. ולכן להגיד רק מרחק בין נקודות זה גם שאלה שאנחנו צוללים בה, איזה סוגים של מרחקים יש. האם אני אשתמש בג'רו ווינקלר דיסטנס, בלווינשטיין דיסטנס, והאם אני אשתמש באוטו-אנקודרינג כדי לחשב את המרחקים האלה? אלה שאלות שאנחנו שואלים כל הזמן. ספציפית פה לדוגמה של מערכת המלצה, אני יכול לשאול מי היוזר הכי קרוב, ואיך אני בודק מה הכי קרוב, זו שאלה בפני עצמה. פה ספציפית, בחרו במרחק שאומרים לו קוזיין סימילריטי, כן? הם לראות כמה הוקטורים מצביעים, הם בגודל דומה ומצביעים לאותו, מצביעים לאותו כיוון, פחות גודל. אז אנחנו, בשביל האילוסטרציה, אנחנו נבין שנגיד שתי תפוחים, לא צריך, אני רואים, צריך משקפיים אולי, תפוח ותפוז מצביעים לאותו כיוון, כן? אבל אם היה פה בננה, היא יכולה להיות מצביעה לכיוון אחר לגמרי, כי היא כנראה בעינינו, או בעיני המודל, או בעיני הסימילריטי, הרבה יותר, או הרבה פחות דומה. אז במסגרת הקורס אנחנו נשאל את השאלות, נאפיין אותן, נשתמש במודלים, כן? מה שלומדים, הם עושים איזשהו תהליך מאוד חכם מאחורי הקלעים, ונשאל כל מיני שאלות על הפלטים של המודלים. אז אם יש לי יוזר, זאת אומרת, זה דוגמה ליוזר, לפלט. יש לי יוזר, יוזר זה ה-ID שלו, הוא היוזר מספר 0, אלה בזכות המודל הזה, אני יכול להגיד מי הם היוזרים לגבי ראל, אני מקווה שיהיה קישור, אם לא, אפשר לדבר איתי אישית, כן? מקווה שראית את האימייל, רק תרשום לי שראית אותו, או את המספר, ואם לא, אני לשנייה ארשום לך אותו. אז לדוגמה כאן, יש לנו יוזר ID, אחלה מצוין. יוזר ID, ואני רואה מי הם היוזרים, כלומר מי מספר היוזר האחרים שהיו הקרובים ביותר אליי. אז אם אני שואל יוזר חדש, יוזר 290257 מספר, כן? ואני רוצה להמליץ לו דבר, אולי שווה להסתכל על עשרת היוזרים הדומים ביותר, ולשאול מה הם קנו, במה הם צפו, מה יצר להם אינטראקציה ובכך להמליץ. אז פה בעצם יש איזשהו, כשאני אומר את זה, זה הרבה יותר אינטואיטיבי, אבל איך זה נראה בכיתה? אז זה יראה בצורה הזו, טבלה עם המון יוזרים, וכל אחד מהם היוזרים הקרובים ביותר. ועל הדבר הזה אני יכול להתחיל לשאול שאלות, כן? אני קצת מריץ קדימה, כי פחות חשוב לי הכל, חשוב לי הרעיונות, זה להסתכל על כל היוזרים שהם הכי דומים זה לזה, איזשהו היטמאפ שמראה את הדבר הזה. להתחיל לעשות איזשהו הערכה ויזואלית לאיכות המודל שלי. אם כולם קרובים ל-0.6 או אפילו 100, זה אומר שיש איזשהו סימילריטי מאוד גדול. 0 אומר סימילריטי מאוד נמוך. אז אם אני דוגם בצורה מכוונת, כך אני מקבל איזשהו היטמאפ עם צבעים. ואם אני דוגם בצורה רנדומלית יוזרים, כלומר לא מתעלם מהמודל שלי,
אז אולי אני מקבל סימילריטי שהוא יותר נמוך. כלומר, המודל אולי לא היה מושלם, אבל הוא גם לא היה קומפליטלי גרבג', כן? אז אלה שאלות שאנחנו עונים בהן, ובאופן כללי אנחנו מנסים לייצר מודלים, אבל זה כחלק מתהליך ארוך, זה לא קופסה שחורה, אלא יש הגדרת הבעיה, הדאטה שמגיע, העיבוד שלו, ההסתכלות עליו, ניקוי, השמה, יצירת מודל ושאלות על המודלים. יש פה עוד דוגמאות, אני לא רוצה להלאות אתכם במיליון ואחד מודלים, ועכשיו גם anomaly detection, אבל זה יהיה ככה, רק שתבינו שיש המון המון תוכן, המון דברים שצריך לדבר עליהם. אז אני ככה מריץ רק שתראו קוד ותראו איך הדברים נראים. ואני קצת שמתי לכם להיום גיפים בסוף, איך הדברים נראים. אז אנחנו נלמד סוגים של אלגוריתמים, אלו, כי ההסתכלות הוויזואלית יותר מעניינת, הכל לפעמים יכול לצאת לשעמם, בטח בשעה כזו. אז אנחנו נלמד אלגוריתמים כמו decision tree ו-random forest, ועוד אלגוריתמים של בוטסטריפינג שמשתמשים בעצים, כמו XGBoost וחבריהם. אנחנו נלמד אלגוריתמים כמו logistic regression. אני יודע שזה לא אומר לכם כלום, אבל הקורס, תאמינו לי, יגרום לכם להבין את זה יותר מדי טוב. אלגוריתמים של קלסיפיקציה, decision trees או regression trees. נעסוק בלוגיסטיק רגרשן, עמידה של הסתברויות בין 0 ל-1, כן, איזשהו אנחנו נלמד לאמוד פונקציות כמו הפונקציית סיגמואיד, האדומה הזו. נדבר על KNN, שזה מה שראיתם למעלה, בהינתן דגימה, פה ספציפית בצבע, שם זה הכחול או ירוק, פה היא צהובה, לאיזה קבוצה היא שייכת, איזה קלאס היא שייכת, כן, מי הכי קרוב אליה. זה שלוש גישות לאותה בעיה, בעיית קלסיפיקציה, כן. נסתכל בעוד רגרסיה, נסתכל על לינאר רגרשן, נראה איך לומדים את הקווים האלה. אם היום אני אתן לכם, בהינתן לדאטה, תחשבו רק דאטה כחול, להעביר את הקו האדום, זה לא כזה פשוט, כן? בלי חבילה כמובן. ניתן לכם לבד לקודד את הקוד, לא כזה פשוט לייצר את הקו האדום, ואנחנו גם נלמד לעשות את זה וגם נבין איך עושים את זה, וכמובן שאנחנו נסיים בנוירל. זה לקח המודלים שניגע בהם, כמובן ניגע בעוד המון. חלקם הזכרתי בין תמונות, אבל גם כמו שדיברתי בעולמות של קלאסטרינג, הרבה באנומלי דיטקשן, שם כל אחד יש לו את האלגוריתמים שלו ואת הנושאים שלו. נדבר המון איך אנחנו עושים מערכות ביצועים, ואיך אנחנו בודקים את הדברים שביצענו, שזה אגב רלוונטי לחיים, כמו שאמרנו מקודם, אבל גם ניגע בכל מיני עקרונות בעולמות של דאטה סיינס. כלומר, לא רק מודלים בתהליכים, אלא מה הקשר בין מודלים, איך אני מחזק מודלים חלשים, זה מחבר אותם, דוגמת אנסמבל, דיברתי קצת על variance ו-bias trade, אופי מודלים שלי מאוד מורכבים חכמים, האם זה מסוכן שהם יתחילו לשנן את הדאטה, כן, ואז הדאטה שהם לא רואים, הם די גרועים, למרות שהם מאוד מורכבים וחכמים, נדבר על מה זה boosting, מה זה begging, המשך ישיר של variance bias trade off, gradient descent, זה דבר שכל מי שמתעסק בדיפ, עולמות הדיפ, learning מכיר, אז זה לקחת דוגמאות של עקרונות בדאטה סיינס שאנחנו נזכור במהלך הקורס. אז זהו מבחינת התכנים, עברנו על הכל. אני לא אעבור, הראיתי לכם קצת קוד, הרצנו גם דוגמה לאפליקציה. מי שהתעניין לעומק של הקוד, יש עוד ממש אינסוף קטעי קוד. אבל עברנו בהתחלה על, אני אעשה כזה קצת סיכום, תוך כדי שאני אעשה סיכום זה בשבילכם, שתחשבו על שאלות שמעניינות אתכם, ותרשמו תוך כדי. שאלות יכולות להיות על איך כיתה נראית, מה ההרכב של הכיתה, איזה דוגמאות יש לי אולי לדברים שמעניינים אתכם, לעולמות שאנחנו עוסקים בהם, לאיפה תלמידים אני מכיר שהלכו, וכו וכו, מה משהו על רוחכם, כן? ועד מה לומדים ואלגוריתמים, אתם מוזמנים לרשם עכשיו, אני רגע אעבור על מה למדנו, ואם לא יהיה אז נסיים. אז בגדול עברנו על מצגת, דיברנו כמובן עליי, דיברנו על פרויקטים של תלמידי העבר, מה תלמידי עבר עושים היום, דיברנו על מה זה מודל, מה זה פייפליין, על החלקים השונים של המודל, של המידול, על ה... דיברנו על ה... נקרא לזה ראשי פרקים של הקורס, של רגרשן, קלאסטרינג, קלסיפיקיישן, קלאסטרינג, דיפ, על קצת מושגים כמו אוברפיטינג, בוסטינג, בנגינג, אסמבל, ככה מה שנקרא בהיי לבל. ראינו דוגמה מהירה ויפה לאפליקציה של בהינתן תמונה, אני מקבל בסופו של דבר ערך תזונתי, בדרך עברנו דרך מודלים שיודעים להגיד מה ואיפה בתמונה, עד ממשק עם API, וראינו דוגמה מלאה בקוד של איך אני ממש... מקבל דאטה מהשלב הראשוני, אני קודם קצת למעלה, מהשלב הראשוני
דבר שנראה מאוד משעמם של מערכת המלצה, ועד איך אני מאפיין שאלה ואיך אני עונה עליהם, ואיפה יש עוד להעמיק בעולמות של מרחקים. אז זה ככה מה שעברנו היום, ואני אשאר פה דקה, שתיים, שלוש. בינתיים ליאת, אני חושב שיש לה כמה דברים להגיד. אתם מוזמנים כמובן שוב לפנות ולשאול, ליאת כמובן תדע לענות המון, בדברים היותר טכניים, ואני בדברים היותר מקצועיים. זהו ליאת, הבמה שלך. כן, לגבי המחזור הקרוב, אם יש מישהו שמעוניין, אז אני שלחתי את הפרטים, כולל הטלפון שלי. המחזור הקרוב ייפתח ביום ראשון, נשארו מספר מקומות ככה בודדים, ויינתנו הנחות. אני ראיתי גם שהיו פה כמה מהבוגרים שלנו, שלמדו אצלנו במסלולים אחרים בעבר, כמו פיתוח BI, זיהיתי כמה סטודנטים שהיו אצלנו, אז הבוגרים גם יש הנחה משמעותית, אז מוזמנים לפנות אליי. אם יש לכם איזה שהן שאלות על המכללה, על תכני הקורס, בכלל על המסלולים בנאיה, אז אני אשמח לענות. אחלה, ליאת, הרבה שאלו תוך כדי משה הקלטה של הדבר הזה. כן, ועניתי, כולם, כל מי אה, שישתתף כן? בערב יקבל הקלטה, זה יהיה מחר במהלך היום. בסדר גמור. טוב, אז אני יורד בינתיים. הנה, יש מישהו ששואל משהו? אוקיי, אז נשאלת השאלה איזה ידע מוקדם נדרש, פייתון, תכנות, סטטיסטיקה. אז מבחינת כל הנושאים האלה שאתה העלית, דורון, מקווה שזה לא פרטיש גם דורון לבת, אנחנו עוברים על הכל, כלומר, החלק הראשון של הקורס מוקדש לדור החודש לפייתון, מי שאין לו ידע בפייתון, נותנים את העקרונות, זה חלק מהיר וצריך לעבוד בו, כן? כלומר, יש משימות בית וצריך ליישם שם, אבל בגדול מכסים את כל מה שצריך כדי להמשיך עם פייתון. זה החלק הראשון, כמובן במסגרת זה, זה מקרה פרטי של תכנות, אז מי שיעבור את החלק הזה בעצם גם יהיה לו את העקרונות הבסיסיים לתכנות שרלוונטי לדאטה סיינס, כן? יש עולמות של תכנות, של אובג'קט אוריינטד, לא כן אובג'קט אוריינטד, איך להגדיר מחלקות, קונסטרקטורים, עולמות יותר של מדעי המחשב, פה אנחנו מתעסקים עם מה שרלוונטי רק לדאטה סיינס, וזה פייתון ותכנות. וסטטיסטיקה, אז יש פה גם חלק של הסטטיסטיקה, אנחנו מגדירים מה זה התפלגויות, קשרים בין התפלגויות, קוראים על ההתפלגויות הבסיסיות, ברנולי, בינומי, מכירים את כל הקללות הללו, נורמלי כמובן, פואסון וכו', לא מגיעים לדברים עכשיו של תואר שני בסטטיסטיקה של דריכלי בטא וגמא, אבל כן מתעסקים בחלקים בסטטיסטיקה שרלוונטיים לנו לקורס. אחלה, טוב, אז אני רואה שאין עוד שאלה, יש עוד, אני אחכה פשוט פה ברקע. זה לך, ליאת. שאלו שתי שאלות לגבי תנאי סף וסילבוס. הייתי במיוט. לגבי תנאי סף לקורס, מי שבעצם מיועד לקורס הזה, ולא רק בשביל להצליח בקורס, אלא בעצם בסופו של דבר למצוא עבודה, כי זאת בעצם המטרה של כולכם בסיום הקורס, אז בעצם רצוי להגיע או מעולמות המדעים המדויקים, מעולמות ההנדסה, אנשים עם רקע וניסיון טכנולוגי, טכני, עם עבודה כאנשי דאטה אנליסט לדוגמה, מפתחי BI, אנשים שיש להם ניסיון ב-SQL, בכתיבת קוד, תכנות כלשהו, לאו דווקא פייתון. אנחנו בקורס מתחילים מאפס, ממש מההתחלה.
אבל חשוב להבין שזה קורס מאתגר, אוקיי? ורק אנשים עם יכולות כמובן אנליטיות ריאליות גבוהות, אנשים אם יש להם שהם גם איזשהו חוש עסקי, אנשים שיש להם איזשהו רקע מעולמות הביזנס, אז גם זה יתרון. רז, אם יש לך משהו להוסיף לגבי קהל היעד, אז אתה מוזמן, אם יש לך עוד משהו לומר או לתקן. זה לא לתקן, אבל כן אני יכול להגיד שהאוכלוסיות מגוונות. כלומר, יכול להיות מישהו תיאורטיקן חבל על הזמן עם PhD בביולוגיה, יש עכשיו מישהו, אבל הקוד שלו הוא חלש, כלומר אין לו ניסיון בקוד, נכון. הוא כן מצליח להשלים את זה. מצד שני יש גם, ספציפית אחרי שגם מתכנת, שהוא לא בטוח אפילו אם יש לו תואר אקדמאי, אבל הוא מאוד מאוד חזק בקוד, כן? מי שמפחד מהמכשולים הטכניים האלה, זה לא שכולם מגיעים, המון דיסציפלינות. והרבה פעמים אם דרוש חיזוק במשהו אנחנו נותנים אותו, או תרגילים, ישיבה ביחד, כל מדריך כן, מה... אז נכון, זה הקהל הוא קהל מגוון, ולכן אני גם ציינתי, זה אנשים שמגיעים עם רקעים, תארים אקדמיים, שהם בעצם הריאליים למיניהם, ביולוגיה, כימיקה, כימיה, פיזיקה, מתמטיקה וכולי, ולאו דווקא יש להם ניסיון בשטח עם כלים טכנולוגיים. או שכאלה הפוך, הם מגיעים, כן נגיד, יכולים להיות כלכלנים או רואי חשבון, אבל כן הם עבדו ועובדים עם כלים טכנולוגיים ורוצים להתקדם בעולמות האלה של האנליזה. אז כל מקרה לגופו, ולכן מאוד חשוב לנהל שיחה עם המתעניין. לגבי סילבוס, כמובן שאני אוכל לשלוח לכל מי שמעוניין, אז מי שמעוניין יכול לרשום לי את המייל שלו פה, או ליצור איתי קשר בטלפון, אפילו בוואטסאפ, ואני אשלח לו מחר במהלך היום. לגבי משך הקורס, משך הקורס הוא 7 חודשים בערך, זה לימודים של פעמיים בשבוע, בין השעות 5:30 ל-9:30, מבחן כניסה, אין מבחן כניסה, כמו שאמרתי, לא כל אחד יכול כמובן להיכנס למסלול הזה, ולכן אנחנו צריך לנהל שיחה איתי, ככה יותר לעומק, להבין את התואר, אם יש, אין, ואם כן איזה, מבחינת הניסיון תעסוקתי, טכנולוגי. אז שוב פעם, כל מקרה לגופו, אבל מבחן כניסה רשמי, לא, אין מבחן כניסה. זהו, המחזור הקרוב הוא מתחיל ממש ביום ראשון הקרוב, כמו שאמרתי, אז למי, כל מי שמעוניין ויש לו את האפשרות להתחיל, אז אפשר ליצור איתי קשר. יש שאלה לגבי אורך הקורס, כמה זמן הוא נמשך? אורך הקורס הוא בערך 7 חודשים. ימים בשבוע זה תלוי על איזה מחזור, המחזור הקרוב זה בימים שלישי וחמישי, זה בין השעות 5:30 ל-9:30. כמו שאמרתי להזכירכם, הלימודים הם היברידיים, זאת אומרת הם מתקיימים פיזית גם בכיתה, בהרצליה פיתוח, אבל גם ניתן ללמוד באונליין. אז מי שיהיה מעוניין, אז בשמחה אני אעביר לו במייל מסודר עם סילבוס, עם כל הפרטים הטכניים של הקורס. כן, שם את זה אני אציין, שלפעמים הדברים הם קצת גמישים. אתן לכם דוגמה, התחילה כמובן המלחמה, וחזרנו לימודים, אז תקופה הזאת הקורס נעצר, מה לעשות, גם אני מילואים הוא נעצר, אז כשחזרנו, היו שיעורים שלא היו במסגרת הקורס, כלומר לא תכננו, והוספנו אותם כשיעורי חזרה, כן? קורס קודם, התלמידים הרגישו שהם צריכים, או רצו עוד איזשהו נושא שלימדתי, הם רצו להרחיב. הוספנו עוד שיעור בנושא של ה... בנושא שרצו שנרחיב. כלומר, יש את המסגרת, אבל בין אם אילוצים, בין אם על ידי דרישה, אנחנו הרבה פעמים נותנים את המענה הזה. כן, אז זה הימים, אני נראה לי, אני לומד עכשיו שלישי ושישי דווקא. התחלתי
חבר'ה שהם יותר עסוקים, מה שחשבתם. שלישי ערב ושישי בוקר. מחזור הבא יהיה, אם אני לא טועה, הוא באפריל, מחזור הבא. מה זה מישהו שלח את המייל שלו? כן, אני עונה לו. יש עוד שאלות? אני ממליצה לכם דרך אגב להיכנס ללינקדין של נאיה קולג'. יש שם פרויקטים של בוגרים שלנו, שעשו בעצם את הפרויקטים שלהם במהלך הקורס. יש בעצם שניים או שלושה פרויקטים. הפרויקטים, אנחנו מציגים אותם ואנחנו מפרסמים אותם, ו פרויקטים מאוד מאוד מעניינים. אז מי שרוצה לצפות בהם ולהתרשם, אז הוא מוזמן להיכנס. אני גם בשמחה אוכל לשלוח לכם את הלינקים למייל, למי שמעוניין. טוב, אז אני רואה שאין עוד שאלות. בסדר גמור, אחלה. אז אנחנו יכולים להיפרד. מעולה. תודה רבה לכל מי שהשתתף. זה לא ברור מאליו בשעות כאלה. רס, תודה רבה לך. בשמחה, ערב טוב לכולם. וזהו, ואולי נתראה במחזור הקרוב. נתראה, טוב. ביי, תודה.